אוקיי, okay, אז ברוכים הבאים, אני מאוד שמחה שהצטרפתם אלינו. אז כמה מילים עלינו, בעצם אנחנו קהילת סקיילג'ינירינג, שהיא בעצם קהילה של מפתחים בסקייל, ואנחנו עושים שיתופי פעולה עם חברות בתעשייה שמתמודדות עם בעיות ואתגרים בפיתוח שקשורים לסקייל. אנחנו עושים איתה בערך כל חודשיים, עכשיו במקרה יש לנו סדרת הרצאות שנמשכת החודש, The Winter Series, אתם מוזמנים להיכנס גם לקבוצת המיטאפ שלנו, להתחבר ולראות איזה עוד מיטאפים יש בהמשך. וזהו, בלי יותר מדי דיבורים, אנחנו נתחיל. היום המיטאפ הנושא הוא Debugging and Observability, ויש לנו שלוש הרצאות מרתקות. הראשון הוא איתי טייגר, שהוא Team Leader, R&D Team Leader ב-Lightrun, והוא ירצה לנו בעצם על Python Internals, איך לשנות את סביבת הרנטיים בלי לשנות את הקוד. אז איתי, הבמה שלך, בבקשה. אהלן, שלום לכולם, ערב טוב, שומעים אותי? מישהו אחד שעשה כאילו כן עם הראש, יופי, שנראה מעולה. אז מעולה, ערב טוב, קוראים לי איתי טייגר, אני ראש צוות פה בלייטרן, מתרגש להיות פה. לפני הכל אני רוצה להתחיל להודות לגלי ותידר על הארגון ועל הזמן, ולטאבולה בכלל על ההזדמנות להיות פה ערב. טאבולה לקוח ותיק ויקר מאוד ליבנו, ואנחנו תמיד שמחים לשותפויות מהסוג הזה. אז המון המון תודה, זה באמת לא מובן מאליו. אני מקווה ומאחל לכולנו ערב הרצאות מענה ופורה, אני מקווה שאני אצליח להוסיף עוד איזה כלי דיבוג לארסנל הכלים שיש לכם כמפתחים, או לפחות פרספקטיבה נוספת. זהו, לפני שנתחיל, חשוב לי שתדעו שאפשר לשאול שאלות בצ'אט, לאור כל ההרצאה. מאוד מאוד חשוב לי שננסה להחכים מהסשן הזה, ובאמת אני אוכל לתת לכם איזשהו כלי שתוכלו להשתמש בו בעתיד, ולא סתם touch and go כזה ותשכחו מזה לעתיד. אז יש ליטרניסטים בקהל שיוכלו לעזור לכם, ואם בסוף יישאר זמן לשאלות, אז אני גם אקח חלק מהשאלות ואני אעלה אותן לדיון. אז בואו נתחיל, שתף פה מסך. אוקיי. טוב, אז קצת על מה שמצפה לנו היום בסשן. אנחנו נעבור על פייתון, קצת איך הוא עובד, קומפילציה, אינטרפרטציה, אובייקטים, מה זה בכלל פייתון, איזה סוגי פייתון יש, כל מיני דברים כאלה בצורה מאוד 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 כללית, משהו שייתן לנו בעצם איזשהו אבן בניין לעבודה, להמשך, לבולטים בהמשך. אני לא מתאמר שאנחנו נצא פה וכולנו נבין ונדע לכתוב איזשהו אינטרפרטר או קומפיילר של פייתון, אבל משהו באמת שיהיה לנו איזשהו בסיס שנוכל להישען עליו. משם נעבור לסיס סטרייס, הטול הראשון שלנו בטרייסינג, בדיבאגינג של פייתון. נדבר עליו קצת, נראה את הפרפורמנס אימפקט שיש לו, נעבור לטול השני, בייטקוד מניפוליישן, ונעשה איזושהי השוואה ביניהם, וזהו פחות או יותר. אז לפני שנתחיל, שאלה לקהל, בהרמת אימוג'י של יד, למי יצא פה להתעסק עם טרייסים של פייתון, CSET טרייס או כל מיני ספריות אחרות? אתם יכולים להרים זה, אימוג'י של יד, אני לא רואה פה בדיוק את הזה. אוקיי. טוב, אז סבבה, רק שאני אדע פחות או יותר איפה אנחנו עומדים. מגניב. אז אוקיי, אז פייתון, קצת על פייתון אינטרנל. אז פייתון, יש כמה, פייתון זה שפה, יש לה כמה אימפלמנטציות, אנחנו מכירים היום את האימפלמנטציה הכי קומונלית, זה C-Python, כתובה ב-C, יש עוד אימפלמנטציות, J-Python, iRodPython, PyPy, וכן הלאה וכן הלאה. בעצם זה שפה של, היא open source, C-Python הוא open source,
סינגל טרדד ברובו. מה שקורה בשפה באופן כללי מאוד ואבסטרקטי מאוד, למעשה אנחנו כותבים את הקוד שלנו, את הפונקציות שלנו, פונקציות משתנים, קלאסים, מתודות, לא משנה, מודולים וכולי. הקוד הזה מתקמפל ל-PYC, אם אנחנו שומעים את זה בקש, או ב-runtime לרם, מתקפל לאובייקטים שהאינטרפרטר יודע להריץ. ה-PYC האלה, הקבצי PYC האלה שאתם יכולים לראות בתיקיות, הם קבצים שהם OS dependent, למעשה אפשר לקחת אותם, אחרי קומפילציה אפשר לקחת אותם ולהעביר אותם ממכונה למכונה, בלי קשר למכונה שעליה היא נכתבה, והאינטרפרטר הוא זה שאחראי בעצם לבוא ולקחת את השורות האלה, אנחנו ממש תכף נראה את זה, איך זה נראה בפועל, ואיך זה קורה באינטרפרטר. האינטרפרטר ממש אחראי שורה שורה לעבור ולבצע וליישם, פר מכונה ופר פלטפורמה, פר OS ופר הארדוור. אז זה הרעיון. אנחנו יכולים לראות פה בעצם את איזושהי סכמה מאוד מאוד ב-high level, אז פייתון בהתחלה, אנחנו כבר ניכנס לקוד, גם נראה שיהיה לנו איזושהי טעימה מהקוד. פייתון בעצם יודע להריץ כמה דרכים, או command, או file, או module, או דרך STDN, עובר לקומפיילר, הקומפיילר הופך את זה בסופו של דבר לאובייקטים של בייט קוד ומשם לאובייקטים. תכף נראה את זה ממש את האובייקטים עצמם ונחקור אותם לעומק. בסדר. אז בואו ניכנס לתכלס, ההרצאה הזאת תהיה ברובה הרצאה טכנית, יהיו בה כמה דברים תיאורטיים, אבל היא נועדה באמת לתת את הכלים שתוכלו להשתמש בהם. בסדר, אז נצא רגע. אתם רואים עדיין את הטרמינל שלי? יופי, מעולה. אוקיי, אז נתחיל לפתוח פה IPython. IPython זה בעצם פייתון אינטראקטיבי, למי שלא מכיר, אפשר להכניס פקודות ב-STDN ולחוות את כל החוויה של פייתון. אז נתחיל בליצור איזשהו פונקציה משלנו, מקבל את X ו-Y, וכל מה שהיא עושה, מחזירה את הסכום שלהם. בואו נראה שזה עובד. פור, 2, 5, שווה 7. יפה, עד פה לא חידשתי לכם הרבה. ועכשיו אנחנו רוצים לראות את הקרביים של הפונקציה הזאת. בעצם מה קרה מאחורי הקלעים כשאני הגדרתי את פור. אז כשאני הגדרתי את פור, בעצם נכנס הקומפיילר לעבודה וקימפל אותו. ישר קימפל אותו, וכמו שאמרנו, פו הוא בעצם אובייקט. אנחנו יכולים לראות שפו הוא פונקציה, ובתוך הפונקציה הזאת יש לי הרבה מאוד אובייקטים, חברות. יש לי לדוגמה את האובייקט קוד, זה האובייקט קוד שמייצג את הפונקציה בזיכרון, תכף נצלול פנימה ונראה אותו. לאובייקט קוד אפשר לראות הרבה מאוד פרטים, כמה ארגומנטים לוקליים, משתנים לוקליים, משתנים חופשיים, פיילים, אינסוף דברים שאפשר לדעת על הפונקציה עצמה, לא ניגע בהכל כמובן. נתמקד באובייקט עצמו ואיך הקומפיילר, מה הקומפיילר בעצם עשה איתו. אז יש לי את האובייקט והייתי רוצה לראות את הקוד, הבייט קוד שמאחוריו. אז לקוד יש בעצם אובייקט נוסף שקוראים קו-קוד. קו-קוד זה בעצם סטרינג בינארי של הייצוג של הפונקציה הזאת. בעצם הפונקציה הזאת עושה רק בבינארי. בסופו של דבר האינטרפרטר לוקח את הייצוג הזה ויודע להריץ אותו. אבל אנחנו בני אדם ואנחנו לא יודעים לקרוא בינארית, אז יש לנו לשם כך מודול אחר שקוראים לו דיס. לדיס יש פונקציה שקוראים לה דיס. ואנחנו נותנים לה את האובייקט שלנו, של הקוד. עכשיו אנחנו ממש יכולים לראות את האסמבלי שמרכיב את הפונקציה הזאת. למעשה, מה האינטרפרטר יתחיל לרוץ עליו. אנחנו יכולים לראות פה שורה מספר 2, שורה מספר 2 כי שורה מספר 1 זה פור, שורה מספר 2 זה ריטרן. אנחנו יכולים לראות פה את המספר בייט קודים, זאת אומרת, כל בייט קוד תופס שני בייטים.
הבית קוד הראשון, האופ קוד הראשון, סליחה, האופ קוד הראשון הוא load fast, לתוך 0 זה x, האופ קוד השני הוא load fast, לתוך 1 זה y, אחרי זה יש לנו binary add ו-return value. האופ קוד זה בעצם, כשמו כן, הוא כמו ב-CPU'ים, בעצם הפקודה שאותה אני רוצה להריץ, כמו דומה מאוד למעבדים, פשוט נותן את זה לאינטרפרטר, אינטרפרטר יודע לקחת את האופקודים האלה ולהריץ אותם על המכונה כמו שאמרנו בהתחלה. אז אנחנו יכולים לראות פה ממש איך הפונקציה בנויה ומה היא עושה, איך היא נראית מאחורי הקלעים. סבבה, בוא נעבור עכשיו לראות קצת את הקוד עצמו שמרכיב את הדבר הזה. אוקיי, אז ככה סתם שיהיה לנו איזושהי טעימה, משהו נחמד כדי לראות איך C-Python נראה מאחורי הקלעים, אז ניכנס קצת לקוד. פייתון כתוב בצורה מאוד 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 טובה, מאוד נקי ומאוד קרי, הוא אמנם כתוב ב-C, אבל מי שמכיר, גם מי שלא, נורא קל לקרוא אותו, אז פה אנחנו יכולים לראות בעצם את המיין, את הפונקציה הראשית שפייתון קורא לה בזמן ריצה, PyMain run Python, עושה פה כל מיני דברים, ואנחנו מהר מאוד מגיעים לאיך אתה הולך להריץ את פייתון, האם אתה מריץ command, האם אתה מריץ מודול, האם אתה מריץ את זה עם main, או שאתה מריץ file, או שאתה מריץ stdin, סתם דברים נחמדים שמצאתי, ואז אחרי הרבה מאוד פאטים בקוד, נגיע בסופו של דבר לאיבליואציה, זה בעצם המקום שבו הכל קורה, C-Eval, פה בעצם קורית בעצם האיבליואציה האמיתית של הקוד שלכם לשפת מכונה, או תגיע בסוף לשפת מכונה, ניסי לשפת מכונה, Eval Frame Default, בעצם כל פונקציה חדשה שאתם נכנסים אליה זה פריים חדש, זו פונקציה מאוד מאוד ארוכה, שעיקרה זה, תגיד לי את ה... כבר אנחנו נגיע לשם, תגיד לי סוויץ' של האופקוד, איזה אופקוד אתה רוצה להריץ, ואני אבצע אותו, אנחנו רואים פה את ה-load fast שראינו, את האופקוד של ה-load fast שראינו ממש לפני רגע, load const, store, יש פה אינסוף, באמת אינסוף אופקודים, המון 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 אופקודים, את חלקם אנחנו יכולים להבין, binary op, add float, add int, יש פה המון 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 סוגים של אופקודים, זה באמת לא נגמר, סתם נחמד להסתכל פה, ואפשר להיכנס לכל אחד מהם ולהבין את האימפלמנטציה שלהם. מגניב, אז יפה. אוקיי, עכשיו נעבור לכלי הראשון שלנו, בעצם הכלי הראשון של הטרייסים שלנו, sys-set-trace. אז sys-set-trace, תכף אנחנו נראה, זה בעצם יכולת built-in בפייתון שמאפשרת לנו טרייסים, ממש בקוד עצמו, זה לא מודול נוסף שמוסיפים עליו, זה לא איזשהו כלי חיצוני, ממש בשפה עצמה אפשר לראות, אנחנו ניכנס שנייה ללינק כדי להיווכח, אז ממש בשפה עצמה אנחנו יכולים לראות, כבר זה יתאם, אנחנו יכולים לראות התייחסות להאם יש טרייסים, זה באותה פונקציה של האופקודים, של ה-C-Eval, אנחנו רואים פה התייחסות להאם הטרייסים דולקים ומה לעשות בזמן הטרייסים, זאת אומרת, יש תשתית מובנית למה אני רוצה לעשות בזמן שהטרייסים מופעלים. זה ישמש אותנו בהמשך וזה חשוב מאוד וזה כלי מאוד מאוד חשוב וחזק, אבל עצם העובדה שיש תמיכה נייטיבית בשפה, יש לה יתרונות מאוד משמעותיים, אבל גם חסרונות מאוד משמעותיים, וכמו שראיתם, בעצם הפונקציה הזאת נקראת על כל אופקוד שנקרא. עכשיו, יכולים להיות כמה אופקודים בשורה, אנחנו תכף ניגע בזה. קצת על sys-set-trace, כבר אני אראה את זה טיפה יותר לעומק, מקבלת איזשהו callback, פרמטר לאיזושהי פונקציה, שתיקרא בזמן האיבנטים של הטרייס. דבר אחרון ששווה להגיד, הפונקציה הזאת היא בעצם הבסיס לשימוש של API'ים רבים בשוק. טוב, אז בואו נסתכל על זה קצת, בואו נשחק עם זה קצת. אז הכנתי פה מראש איזשהו פייתון פייל, קוראים לו mySumPlayground, שיש בו פונקציה, sumUpTo, מקבלת limit,
וכל מה שהפונקציה הזאת עושה, סוכמת את כל המספרים מ-0 עד לימיט כולל, וזהו, בואו נריץ אותה, הכנתי גם איזשהו פייתון, איזשהו פייתון ריצה, זמן ריצה, ששלומיין מקבל את הלימיט בארגז, אם אין בארגז אז הוא משתמש ב-4, שולח אותו לסם up to, את לימיט, ומדפיס אותו. אז בואו נראה את זה רץ. נפתח פה פייתון, נעשה... פייתון ונעשה run without traces, 4. אנחנו רואים 4 מחזיר לנו 10, 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 שווה ל-10. אז יפה מאוד, עד פה לא חידשתי שום דבר, אבל חשוב לי להראות את זה כי אני רוצה שיהיה לנו איזשהו מדד, משהו להשוות אליו. ופה הכנתי מראש גם כן איזושהי פונקציה, איזשהו פייתון מודול שיודע גם להשתמש בסיס set trace. אז כדי להשתמש בסיס set trace, דבר ראשון שאני צריך לעשות זה לעשות import לסיס, מאוד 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 פשוט. שוב פעם, אותה שבלונה מקבל את limit מה-command line, ועושה קורא לסיס set trace עם איזושהי פונקציה של tracer, כמובן קורא לסם, ומדפיס את סם. אז בואו נראה מה הטרייסר שלי עושה. טרייסר שלי יודע לקבל פריים, יודע לקבל איבנט, יודע לקבל ארגומנטים. פריים זה בעצם נותן לי עבור, למעשה עבור כל פונקציה חדשה שנקראת, נוצר פריים חדש ונדחף לסטק. הפריים הזה מכיל את הארגומנטים, את השמות שלהם, את הערכים שלהם, מכיל את השם של הפונקציה, את ה... שם של הפייל ניים, את הפייל ניים, את השורה, מכיל הרבה הרבה מאוד פרמטרים, בעצם את כל הקונטקסט עצמו של הריצה. האיבנט בעצם מתאר איזה איבנט זה יכול להיות, כניסה לקריאה לפונקציה, יציאה מפונקציה, שורה חדשה, אפשר איבנט על כל לוג, וארגומנט זה כמובן הארגומנטים. פה הדפסתי סתם שיהיה לנו נוח לקרוא ולהבין את זה, אז אני מדפיס פה את האיבנט, אני מדפיס פה את הפונקציה, את האופקוד, ואני צריך להחזיר בסוף הפונקציה, אני צריך להחליט האם אני מחזיר את הטרייסר, ואז הפונקציה הזאת, הפריים הזה ימשיך להיקרא, הטרייסר הזה, זאת אומרת, הטרייסינג שלי ימשיך להיקרא, או שאני מחזיר נן, ואז הוא יפסיק לקרוא לטרייסינג שלי. בסדר, אז בואו נריץ את זה ונראה מה קורה. טרייסרס. יפה, אז הרצנו אותו, אפשר לראות פה איזושהי טבלה נחמדה שיצרתי, אז אפשר לראות פה את האיבנט, יש פה איבנט של קול, איבנט של ליין ואיבנט של ריטרן, וסתם לדוגמה, כי הדוגמה שלנו פשוטה, איבנט של קול לפונקציה הזאת, הוא אומר איזה פונקציה אנחנו, הוא אומר לנו איזה ליין אנחנו, אז אנחנו רואים ליין 1, 2, 3, 4, אפשר לראות פה את הליינס, ליין 1, 2, 3, 4, 3, 4 זה הלולה שלנו, ו5 זה החזרה. יש לנו ליין 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, זה בעצם הלולאה שלנו. אנחנו מבינים כבר עכשיו שהטרייסינג שלנו נקרא עבור כל שורה שמתבצעת, ואפילו יותר מזה, כי בשורה 5 אנחנו פתאום רואים שזה נקרא פעמיים, זה נקרא פעם אחת על הליין ופעם אחת כי היה ריטרן ולו. אנחנו יכולים לראות שבשורה 5 למעשה אנחנו טוענים את הערך חזרה לאיזשהו רג'יסטר לחזרה, ומחזירים אותו לפונקציה הקוראת. אז כבר אנחנו יכולים להבין שיש פה המון המון ערך, המון המון ערך של דיבאג, המון המון ערך של להבין מה קורה לפונקציה, לנתח את זה, לנטר, ככה שזה נותן לנו באמת יכולות חדשות. ופה מצד ימין אנחנו יכולים לראות את כל הארגומנטים הלוקליים שיש לנו, הנה limit, שהוא 4, total sum שמצטרף אלינו עם 0 ו-x שמצטרף אלינו עם 0, אנחנו יכולים לראות שטוטל סאם בעצם נסחם, 0, 0 ועוד 1 זה 1, ועוד 2 זה 3, ועוד 3 זה 6, ועוד 4 זה 10, ו-X כל הזמן קופץ ב-1. אז באמת הרבה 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 מאוד אינפורמציה יש פה, וזה ממש קצה המזלג. עוד קצת כדי להשתעשע, להראות את היכולות של C-Setrace, אז עוד דבר מגניב שאפשר לעשות, אפשר ממש תוך כדי ריצה, אני יכול ממש לערוך ארגומנטים שנשלחים לתוך הפונקציה. אז יש לי את הארגומנט שקוראים לו limit, ואני רוצה במקום שהוא יהיה 4, מבלי לגעת בפונקציה, מבלי לגעת
במשתנים שאני שולח או בפונקציה עצמה, אני יכול תוך כדי ריצה ממש לשנות את לימיט להיות 5. אז בואו נעשה את זה, שיניתי פה את לימיט להיות 5, אני עדיין שולח את לימיט להיות 4, קורא לו, ואפשר לראות שמבלי לגעת בפונקציה עצמה, מבלי לשנות את הערכים שאני שולח אליה, אני רואה את לימיט 4 ופתאום הוא נהפך להיות 5, ככה שיש פה המון המון יכולות, read ו-write, ולכן צריך לדעת להיזהר מזה, זה גם כלי עם הרבה מאוד עוצמה והוא מסוכן, אנחנו יכולים לראות שהטוטל סייז משתנה להיות 15, 10 ועוד 5, 15. וזהו, דבר אחרון לסיום עם הכלי הזה, שהוא מאוד מאוד נחמד ומגניב, אז מצאתי כשחיפשתי עוד דברים מגניבים על סיסטרקס, מצאתי עוד איזשהו מודול שמישהו כתב, אגב, לא לבעל, אני בסוף ההרצאה אני אעלה את המצגת, מי שרוצה לראות איך מריצים ומאיפה לוקחים את כל המודולים ומה צריך, אני אעלה את זה, יוכל להשתמש ולהשתעשע עם זה. בכל מקרה אני מדרבן כל אחד ואחד מכם לעשות את זה ולשחק עם זה, זה מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד נחמד. אז מודול שמצאתי זה איזשהו מודול שבעצם יודע למפות לנו את כל ה... מודולים בריצה שלנו, בזמן הריצה שלנו. אז המודול קוראים פאי, פאי קול גרף, ונריץ אותו, והוא תן לנו ממש גרף כזה יפה עם כל, עם כל התלויות שלנו, כל איפה שהקוד שלנו עבר. יפה, ואנחנו יכולים לראות פה, אני בסך הכל קראתי למיין, וממיין עברתי לסאם אפ טו, אנחנו יכולים לראות פה את המיין שלי, המיין קורא למודול, מודול קורא לפיינד אנד לואוד, פיינד אנד לואוד יש לו עץ משל עצמו, זה לא נגמר, אני קורא בעצם למיין שלי, שקורא בסופו של דבר, אני אלך פה עם החץ, קורא בסופו של דבר למי סאם פלייגראונד, מישהו טען אותו לפני כן, והוא, יש בו פונקציה שקוראים לו סאם אפ טו, נקראת פעם אחת, אני רואה כמה זמן היא רצה, באמת, כלי מאוד מאוד חמוד לדיבאגינג, נותן המון המון אינפורמציה, אפשר בעצם לנתח ככה ולעשות פרופיילינג לכל מה שקורה מאחורי הקלעים, גם כן כלי מאוד מאוד חמוד, שוב, יהיה במצגת, תוכלו לצפות ולראות, לשחק עם זה. אז רגע לפני שנעזוב את הכלי הזה ונעבור לכלי הבא, רוצה לראות בעצם כמה עלה לי כל הטוב הזה, כל הכיף הזה, כמה שילמתי עליו בזמן ריצה. אז בואו נעשה איזושהי השוואה ונראה כמה בעצם עולה להריץ את, את הפונקציה שלנו בלי טרייסינג בכלל. כמובן שאנחנו נריץ את זה למספר שהוא קטן על 4, אז יהיה קשה לנו מאוד להשוות, אז ניתן פה איזשהו מספר גדול, 30 מיליון. ונראה כמה זמן זה לוקח, אז בלי טרייסינג בכלל, בלי לגעת בכלום, לוקח בערך 2.5 שניות להריץ את זה. עכשיו, נבדוק כמה עולה לנו להפעיל את זה עם טרייסינג, רק לפני כן נחליף את זה בהערה, כי אחרת אנחנו נחזור להיות 5, ונריץ את זה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות כבר עכשיו ולהיווכח שלוקח לזה המון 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 זמן, אנחנו כמובן לא נשאר פה ונחכה עד שכל זה יסתיים, ייקח לזה כמה דקות, אבל אין שום ספק שעברנו כבר את ה-2.5 שניות, נעצור את זה פה, נראה שהספיק לנו, הגענו לבערך 18 שניות ואני יכול להגיד לכם שזה עובר מעל כמה דקות, אז אפשר לראות שרק מלהפעיל את ה-C-Set-Race הזה, יש לנו כבר פה איזשהו דגרדציה בביצועים, וזה עוד משהו ששווה לשים עליו את הדעת. עכשיו, אני בטוח שחדי ההבחנה מכם שמו לב שאני קצת מרמה פה, והוספתי פה פרינטים וכל מיני דברים שעוד יותר מעטים את ההריצה, ומוסיפים לנו תלות ב-IO ודברים כאלה, אז בואו נוריד את התלות הזו, אני מסכים, נוריד את התלות הזו, ולשם כך הוספתי, כתבתי פייתון אחר, שכל מה שהוא עושה במיין שלו, אותו דבר, אותה שבלונה, מקבל את הלימיט, שולח אותה לסאם אפ טו, והטרייסר שלי לא עושה כלום, לא עושה פרינט, לא עושה כלום, הדבר היחיד שהוא עושה זה ריטרן, זה כל מה שהוא עושה.
APMים כמובן משתמשים בזה בצורה הרבה יותר רחבה, גם אם הם שומרים דברים בצד, דברים כאלה, זה הדבר הכי הכי איידל שיכול להיות כשמשתמשים בסיס set trace. בואו נראה כמה זמן לוקח את זה לרוץ, על אותו פלט, אז נריץ אותו, אנחנו גם פה יכולים להיווכח שלוקח לזה יותר זמן מה2.5 שניות של בלי טרייסים בכלל, אז אנחנו מהר מאוד מבינים שהטול הזה, רק עצם העובדה שאני עושה, שם סיס סט טרייס, מאיך שראינו בכלל את הקוד כתוב, לוקח לו, הנה לקח לו 25 שניות לרוץ, לוקח לו הרבה מאוד זמן, וזה ברור גם למה, כי על כל שורה הוא קורא לקולבק שלנו, ראינו את הקוד שמצריך, שרץ מאחורה ב-C-Python, בעצם יש פה הרבה עבודה שצריכה לעשות, גם אם הפונקציה שלי בתור הטרייסר שלי לא עושה כלום. טוב, אז מה קורה אם אני רוצה לעשות בכל זאת טרייסים, לא לפגוע בפרפורמנס, וברור לכולנו שאני לא באמת צריך את כל את הטרייסים בכל הפונקציות האפשריות במודול שלי. אז לשם כך, יש לנו, הנה דיברנו קצת על רגע, דיברנו קצת על פרפורמנס, אז נעבור לטול הבא, הטול הבא שלנו בעצם יהיה בייטקוד מניפוליישן. בייטקוד מניפוליישן מאפשר לנו בעצם קונספטואלית וממש הלכה למעשה, לבוא ולשנות את הבייטקוד של הפונקציה עצמה, ככה שבזמן רגיל, בזמן של איידל, אני לא נוגע בפונקציה, לא קורה כלום, אין לי שום ירידה בביצועים, וכשאני רוצה, אני יכול להזריק איזשהו אופקוד חדש, קריאה לפונקציה שלי, שתיתן לי בעצם את הקונטקסט, ואז אני אוכל לעשות מה שאני רוצה איתו. אז קודם כל, כמו שאמרנו, אין פגיעה באיידל, קורא לי גם כן לקולבק, ועושה מניפולציה על הקוד. אז בואו נראה, נחזור שוב לדוגמה שלנו עם פו, ונגדיר לנו את הפונקציית טרייסינג החדשה שלנו, my tracer, היא צריכה לדעת לקבל event ואת הפריים, כמו די דומה ל-sys set trace, ולא נעשה פה איזשהם דברים מיוחדים, רק נעשה פה, נדפיס פה איזשהו משהו ונצא. אז יש לנו את הטרייסר שלנו, עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לעשות אימפורט למודול הזה, אנחנו כבר דאגתי מראש לקמפל את זה, ואני יכול לעשות את זה, להביא את הפונקציה, הזאת שיכולה לשים לי את הקריאה לפונקציה שלי. כמובן שאתם כאמור תוכלו לקבל את זה במצגת. שנייה. יפה. מה שאני צריך לעשות, אני עושה conditional breakpoint, אני נותן לו את הפונקציה שלי, אני צריך להגיד לו באיזה שורה, צריך להגיד לו כל מיני דברים, לא כל כך מעניין כרגע. רגע, שנייה, רגע, סורי. כן. אוקיי. אוקיי, כן, סליחה על זה, רק רגע. אוקיי. אז קראתי פה ל-sys conditional breakpoint, עם הפונקציה שלי, עם ה-code object שלה,
בשורה מספר 2, כאמור לפונקציות שלי נזכיר, יש פה שתי שורות, שורה מספר 1 יפרסים עליה, שורה מספר 2 זה x plus y, והנותן את המייט רייסר ופולס. בואו נקרא עכשיו לפו עם 2 ו-6, כמו רואים 2 ו-6 יחזיר 8, ופתאום אנחנו רואים פה טאבולה. עכשיו, לא עשיתי כלום, לא השתמשתי באיזה שהם דברים אינטרנליים של השפה, אבל כן, יש לי פה איזשהו טרייסר שנקרא לי, וזה סופר מגניב, יש פה המון המון יכולות והמון המון כוח. אז בואו נסתכל שנייה שוב על הדיס-אסמבל של, של הפור הזה שלנו. אנחנו יכולים לראות שאם זה היה הדיס-אסמבל הקודם, load first, load first, binary add וזה, פתאום עכשיו נוסף לנו פה קריאה לפונקציה שלי. אני רואה שיש פה, נוסף פה איזשהו load constant וקריאה לפונקציה, משהו שלא היה מקודם. אז אנחנו יכולים לראות בעצם איזשהו טול חדש שבלי שינוי או תמיכה טכנית בשפה עצמה, אני מצליח לשנות את האופקודים ולקרוא לטרייסר שלי. עכשיו בואו נעשה איזשהו בדיקה קצרה ונעשה איזושהי בדיקת פרפורמנס. אז הכנתי פה עוד טרייסר שלי, אני רוצה בעצם לבדוק את הפרפורמנס של ה-bytecode manipulation לעומת C-set-trace. לשם כך אני בעצם רוצה לשים את הטרייסר שלי, את הפונקציית טרייסינג שלי, על כל שורה, בדיוק כמו שה-C-set-trace קורא לכל שורה לטרייסר שלו, אז גם אני רוצה עבור כל שורה לקרוא לטרייסר שלי. שמתי פה breakpoint על 2, 3, 4 ו-5 על כל שורה. כאמור אותה שבלונה, מקבל לימיט ומריץ את sum up to. בואו נריץ את זה ונראה כמה זמן זה ייקח. וכמובן שהכל לוקח קצת יותר זמן, בלי זום זה לוקח פחות, אבל אני יכול להגיד לכם ואתם יכולים לראות כבר שהביצועים הם בערך פי שתיים פחות עם טרייסינג באיידל, זאת אומרת גם כן אותו דבר, פונקציה שלא עושה כלום, רק להשוות ביצועים זה מול זה, C-set trace אל מול bytecode manipulation, אנחנו יכולים לראות שהביצועים של bytecode manipulation הרבה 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 יותר טובים. זהו פחות או יותר, אז בואו נראה מה עוד יש לנו, נעשה איזושהי השוואה קצרה בין bytecode manipulation ל-C-set-trace. אז כמו שאמרנו, C-set-trace קורה על כל הפונקציות, קורה בקריאה של return, בקריאה של call, בקריאה call line, וזה מנגנון מובנה. יש לזה את היתרונות של זה, יש לזה את החסרונות של זה, ולפעמים אני רוצה לעשות ממש, לקחת פונקציה ובפינצטה, לטרגט אותה ולקבל עליה טרייסים. אז זה היתרונות והחסרונות. מבחינת performance degradation, אז באיידל אנחנו רואים performance impact מאוד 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 חריף של C-set trace. בבייטקוד מניפוליישן אין performance impact כי בעצם לא עשינו שום דבר באיידל. גם אנחנו רואים שperformance impact משמעותי שונה בזמן ריצה, וחשוב לציין ב-C-set trace אז אין code change, אצלנו ראינו שבבייטקוד מניפוליישן יש איזשהו code change, אבל גם C-set-trace הוא איזשהו מנגנון מסוכן, ולכן חשוב מאוד את שניהם לדעת לעבוד איתם, ולא סתם לשחרר ולשחק עם זה בפרודקשן, אבל בתור טרייסינג ובתור משחק שלנו כמפתחים, זה שני כלים מאוד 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 חזקים, אפשר לעשות איתם הרבה מאוד. סבבה, אז נסכם. למדנו ממש על קצה המזלג איך פייתון עובד, קומפילציה, אינטרפרטציה, סוגי פייתונים יש וכולי, ראינו קצת אופקודים ודיס-אסמבל, שיחקנו קצת עם האינטרנל של פייתון, אני מציע לכולם ללכת להיכנס ל-C פייתון, לקרוא, מאוד מאוד straightforward, מאוד נחמד. הכרנו שני כלים חדשים של דיבאגינג, C-set trace ו-bytecode manipulation, ראינו את הפרפורמנסים שלהם, והבנו שהם שניהם מסוכנים וצריך לדעת להשתמש בהם נכון, ושמישהו
עם אוטוריטה ידע לעשות עם זה, אז לדעת את זה. זהו, בואו נראה אם יש כמה שאלות שאני יכול לענות עליהן, נראה רגע. עושה סטופ שיירינג שאני אוכל לראות. אוקיי. נפתח את הצ'אט. אוקיי. אז מה אני רואה פה? בואו נראה. איזה סטאר. כן, האמת שכרגע אין שאלות. אוקיי. אבל אני תעלה מיד. בגלל שאנחנו חייבים להזדרז למיטאפ הבא, אם יש לכם עוד שאלות לאיתי, תוכלו לרשום אותם, ובסוף איתי יחזור לכם אם יישאר לנו זמן. אז מעולה. מעולה. המצגת הזאת טובה שענית על השאלה תוך כדי. כן, אז סבבה, אז שמחתי לענות. טוב, אם מישהו רוצה עוד לשאול שאלות או לעשות פולו-אפ, אז בכיף, אני זמין. כאמור, המצגת, גם יש שם את המייל שלי, אז תוכלו לפנות אליי וענה בכיף. תודה רבה. שימשיך ערב מענה. תודה. תודה רבה, ואנחנו עוברים ישר מכאן למיכאל הברמן, קו-פאונדר ו-CTO באספקטו IO. מיכאל ירצה לנו היום על לוגינג versus טרייסינג, why logs aren't enough to debug your microservices. מיכאל, בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה. אז שלום לכולם, אני מיכאל, אני שותף את המסך. אז אנחנו הולכים היום באמת לדבר על העולם הזה של לוגים מול טרייסים. אז בהרצאה של איתי ראינו טרייסים מסוג אחד, ואני הולך לדבר על סוג אחר של טרייסים, בעצם על distributed tracing, ובאמת לדבר בעיקר על העולם הזה של מייקרו סרוויסס, ועל התקשורת ביניהם. ובאמת, אני יודע שכולנו משתמשים בלוגים, כולנו משתמשים במטריקות, ופתאום נולד איזשהו כלי חדש מהעולמות הזה של הדיבאגינג, של ה-APM, שקוראים לו distributed tracing, וננסה להבין למה אנחנו צריכים אותו, או מה בעצם המוטיבציה. אז הסיבה שאני מדבר איתכם על התחום הזה, זה בגלל שזה תחום שקרוב לבי, אני מתעסק במיקרוסרוויסס, distributed application, סדר גודל של 5 שנים, ובשנתיים האחרונות אני מאוד מאוד מושקע בפרויקט שנקרא Open Telemetry, שאנחנו נצלול ונבין בדיוק מה זה הפרויקט הזה, אבל יש לו הרבה מאוד קשר לעולם הזה של מטריק, של טרייסינג, distributed tracing, ונראה גם איך נתקשר ללוגים במטריקות. אז כל מה שאנחנו עושים במיטאפ הזה היום, אנחנו בעצם מדברים על production incident. איך יש לי עכשיו איזשהו incident בproduction שאני צריך לדבג אותו, אני צריך to troubleshoot, אני צריך לפתור אותו. ואני רוצה לפתור אותו, ואני רוצה לפתור אותו מהר. ארגונים אפילו מודדים כמה מהר הם פותרים את זה, יש מטריקה שנקראת MTTR, mean time to resolve, to recover, והתפקיד שלנו בתור אלה שאחראים על הפרודקשן, זה כמה שיותר מהר להגיע למצב שהתקלה שקרתה, כבר לא קורית, כבר פתרנו אותה. בשביל זה, אנחנו צריכים שיהיה לנו כמה שיותר עיניים לתוך המערכת, כמה שיותר כלים, כמה שיותר מידע, שיוביל אותנו לשורת קוד הלא תקינה, לקונפיגורציה שהשתנתה, לריקווסט הלא תקין שיוזר שלח, או לא יודע, לדיפלוימנט הלא טוב. אז מה שאני מתכן שנעשה זה שנייה, נעבור על כמה סוגי אינסידנט נפוצים. אני אסתכל על הדברים בעיקר קודם בלי distributed tracing, קצת אפילו מהנקודה המונוליטית, קצת הלוגים, קצת הטרייסים, קצת הלוגים, קצת המטריקות, ואז נראה מה קורה שאנחנו מוסיפים את זה, איך זה בעצם עוזר לנו. אז מולכם ארכיטקטורה מאוד מאוד מרשימה, יש לי איזשהו פרונט-אנד שמתקשר עם הסרוויס המגניב בעולם, שמתקשר עם איזשהו דאטאבייס, ואנחנו עובדים ביום שלנו, ופתאום אנחנו מקבלים איזושהי התראה שאומרת, הדאטאבייס יש לו CPU גבוה מדי. יש לי CPU גבוה מדי, בואו ננסה שנייה לחשוב מה זה אומר לי, מה אני עושה מכאן, אז אני יודע שבעצם משהו לא נורמלי קורה עם ה-MySQL שלי, זה לא אומר לי הרבה פרטים למה או מה קורה שם, חוץ מזה שיש לו CPU גבוה. CPU גבוה יכול לקרות מ-1,000 סיבות, אולי יש פשוט יותר שאילתות, אולי מריצים שאילתות פתאום מאוד ליעילות, אולי יש איזו כתיבה גדולה של דאטה, אולי backup רץ, אין סוף סיבות. אז אנחנו מתחילים מאיזושהי עולם המטריקות מדבר על משהו יותר היי-לבלי, שבעיקר מכוון אותי לאיזה קומפוננטה לא בסדר,
פחות מה לא בסדר בה. הסוג השני דווקא יהיה מבוסס על אלרטים מסוג הלוגים, וסוג הלוגים הוא דווקא קצת ההפך ממטריקות, הוא מאוד לא לבד, הוא בדרך כלל מדבר על שורה אחת ספציפית בקוד, מכל האינסוף קוד שישבנו וכתבנו, שורה אחת ספציפית עכשיו לא עובדת. אני יודע איזה שורת קוד זאת, יש לי stack trace, סיכוי מסוים שיש לי stack trace, ואני יכול לעקוב אחרי אפילו איך, איזה שורות קוד הובילו אותי לשקיעה הזאת, ואני יודע עכשיו על הפרוסס ספציפי שסובל מאיזושהי בעיה. וללוגים, לא רק שהם די low-leveling ומכוונים אותי לשורת קוד, ללוגים יש קורולציה מאוד טובה לקוד שכתבנו. זאת אומרת, אם אני אתן לכם איזשהו output log ואני אנסה לקרוא אותו, ואני אתן לכם את הקוד בייס, אני כנראה אוכל לראות בצד אחד את הקוד, בצד אחד את הלוגים, ונסות להבין איך הקוד רץ, מה שיכול לתת לי הרבה מאוד הבנה למה הייתה השקיעה. אז אני יוצא מנקודת הנחה שכולם היום בפרודקשן, יש להם לוגים, שכל פרוסס בנפרד מספר להם סיפור, מה קורה עם האפליקציה, אם זה טוב, אם זה רע, ויש איזו קורולציה לא רעה לקוד, תלוי בכל מיני שיקולים אחרים, אבל סך הכל נותן קורולציה טובה, לבין מטריקות, שאנחנו מדברים על משהו high-levely, שמדבר על בריאות המערכת בצורה מאוד רחבה ומאוד מאוד מנותק מהקוד שלנו. אז בואו שנייה נדבר על אינסידנט במערכות מבוזרות, microservices, serverless, איזה שם שתרצו לתת לזה, ואנחנו נראה שהדברים טיפה עלולים להיות יותר מורכבים. אז עדיין יש לי את אותם שגיאות, השגיאות לא משתנות במייקרוסרוויסס, אבל מה שכן משתנה זה שלא רק יש לי רק קליינט וסרבר, אלא יש לי שני סרוויסים, יש לי סרוויס A שמדבר עם הקולסט סרוויס עבר, ויש לי סרוויס B שמדבר עם הקולסט סרוויס עבר. עכשיו, בעצם יש לי שני קונסיומרים שונים לסרוויס הזה, שכרגע הוא זה שמתלונן, והתקלה הזאת שקורית לי, האם היא קורית תמיד, גם שסרוויס A וגם סרוויס B קורה לקולסט סרוויס עבר, או האם זה קורה רק בסרוויס A או רק בסרוויס B? אז בואו נניח שאתם עכשיו מטפלים באיזשהו production incident, אז אם אני אבוא ואני אגיד לכם, תקשיבו, יש תקלה, שזה נכון שהשגיאת לוג קורית בקולסט סרוויס עבר, אבל גם הקריאה של סרוויס A נכשלת, אבל סרוויס B תמיד עוברת, זה ייתן לכם הרבה מאוד מידע. זה אומר שסרוויס B כנראה פונה לא טוב לקולסט סרוויס עבר, משהו שם קורה בצורה לא תקינה. את הדבר הזה, את ההבנה הזאת של איפה הבעיה בעצם בין הרכיבים, מאוד קשה לי ללמוד אותה ממטריקות, או כמעט בלתי אפשרי ללמוד אותה ממטריקות, ומלוגים זה כבר תלוי כמה אתם כותבים הרבה לוגים וכמה המערכת שלכם מבוזרת, אבל זה גם תהליך לא פשוט. אם היינו face to face ולא בימי הקורונה, ואני מדבר על נקודה ירוקה במסך, אז הייתי שואל אתכם, כמה מכם ניסו לעשות בעצם קורולציה בין הלוגים? שאתם מקבלים איזשהו request ID, ואתם כותבים את ה-request ID הזה בכל הלוגים שלכם. בעצם מה אתם מנסים? אתם מנסים להבין איך תחילת התהליך, איך הוא חלחל לתוך הסרוויסים שלכם. והדבר הזה מאוד נפוץ, הסיטואציה הזאת שיש לנו הרבה סרוויסים שמדברים אחד עם השני, וכשזה נהיה נפוץ, נהיה עוד דבר שאנחנו מאוד אוהבים להוסיף, אנחנו, יש כאלה שיגידו שבמייקרו סרוויסס, HTTP request או requestים סינכרונים זה bad practice, אז אנחנו מתחילים להוסיף כל מיני תקשורת אסינכרונית. הסרוויסים שלי לא מדברים באופן ישיר, הם מתחילים לדבר דרך Queue, דרך Kafka, דרך RabbitMQ, ואז הסיפור נהיה עוד יותר מורכב. יש לי כמה סרוויסים שכותבים למקום אחד, וסרוויס אחד שמושך, והיכולת שלי פתאום להבין מי מתקשר עם מי, מתי זה נכשל, איך זה נכשל, זה רק נהיה עוד יותר מורכב. אז אנחנו בעצם נמצאים בסיטואציה שיכול להיות שהלוגים שלי והמטריקות שלי הם לא מספיקים, ובגלל זה נולד העולם הזה של distributed tracing. ודיסטריביטד טרייסינג אומר, אני רוצה לתת את היכולת
לבוא ולעקוב אחרי ריקווסט מההתחלה עד הסוף, דרך כל הסרוויסים שהוא עבר, בצורה די ויזואלית. והנה איך נראה טרייס. אז מולכם אתם רואים ויזואליזציה של טרייס בכלי אופן סורסי שנקרא יגר, ופה נסתכל שנייה על שני החלקים העיקריים. אז בצד השמאלי של המסך, אנחנו יכולים לראות איזשהו מבנה של עץ, שבו אנחנו יכולים לראות את כל הפעולות שקרו. אנחנו יכולים לראות את order service שפונה ל-purchase order, סליחה, את order service שקיבל קריאה ל-purchase order, ובתגובה לזה הוא קרא ל-user service, ל-user verify, כנראה רוצה לעשות אותנטיקציה, אוטוריזציה. אחרי זה אנחנו יכולים לראות ש-order service פנה ל-stock service, כי לעשות update ל-stock, ובסוף הייתה גם איזושהי פנייה לדאטאבייס, אז פנינו פה ל-MongoDB ועשינו update. ובעצם אני יכול לראות כל פעולה שקרתה בגלל הריקווסט הראשון, בגלל ה-purchase order, מה היה הסיבה, מה היה האבא שהוביל לזה. אז יש לי עץ, זה אומר שיש לי מבנה של אבא ובן, והוא הולך לתאר את התהליך, הוא זה שמתאר לי את התהליך. חשוב להגיד, זה לא מתאר את התהליך העקרוני, זה מתאר את האינסטנס הספציפי שקרה בתאריך מסוים ובשעה מסוים. זה צד אחד, הצד השני הוא צד שבא לתת מענה על ביצועים. לא מעט מהאינסידנטים שאנחנו מטפלים בהם קשורים לביצועים, ובמייקרו סרוויסס הרבה אנחנו מחפשים את איפה הבטלנק שלי, הריקווסט החיצוני ליוזר לוקח 10 שניות, איפה אני, והוא קופץ בין 10 סרוויסים, איזה סרוויס הכי איתי, אז פה אני יכול להבין שהשאילתה של סטוק סרוויס היא מאוד מאוד איטית, היא לוקחת 1.6 שניות, זה הרבה מאוד זמן, אז בצד הזה אני מקבל איזשהו אלמנט של ביצועים. אז זה איך נראה טרייס, ואם אמרנו שלוגים זה הסיפור האפליקטיבי, ומטריקות זה בעצם איזשהו משהו סטטיסטי על הבריאות של המערכת, טרייסים בא להיות משהו בין לבין. טרייסים בא לספר איך התקשורת נעשית בין הרכיבים השונים, כמה זמן זה לוקח, ואם זה מצליח או נכשל. אז הזכרתי מקודם שאני מתעסק שנתיים באופן טלמטרי, אז עכשיו כדאי שאני אציג לכם את האופן טלמטרי ואיך הוא קשור לעניין הזה שאנחנו מדברים על טרייסים, לוגים ומטריקות. אז אולי נגיעה של היסטוריה, יש, הנושא הזה של לעשות מוניטורינג לפרודקשן הוא לא חדש, ו-APM, Application Performance Monitor, גם לא חדש, וכל אחד מכם יושב באיזושהי חברה ויש לו איזשהו כלי מוניטור, כל כלי מוניטור בא והגדיר לאיזה דאטה הוא אוסף ובאיזה פורמט הוא אוסף אותו, וכשאתם התמתם עכשיו, לא יודע, דאטה דוג אצלכם במערכת, אז אתם די תקועים איתו כי להחליף אותו זה די סרט. בא CNCF, שזה ה-Cloud Native Compute Foundation, אותו פאונדיישן שאחראי על קוברנטיס, בא ואמר, אנחנו נעשה ספסיפיקציה שמגדירה איך אוספים לוגים, טרייסים ומטריקות. ואם אנחנו נגדיר את זה וכולם ישתמשו בזה, גם הוונדורים ישתמשו בזה, ואנחנו כיוזרים נוכל להתקין SDK אחד, שיאסוף לנו מידע על איך הסרוויסים שלנו עובדים, שוב, על הלוגים, טרייסים ומטריקות, וכולם יהיו שמחים. אז יש לנו ספסיפיקציה אחת איך לאסוף את המידע הזה, ואז יש לנו אימפלמנטציה בכל שפה שונה. אז בכל שפה שאתם תעבדו, אתם תראו אימפלמנטציה של OpenTelemetry, שזה בעצם SDK שאתם שמים אותו אצלכם בקוד, והוא ידע לאסוף את אותם לוגים, טרייסים ומטריקות. דבר מאוד מעניין שOpenTelemetry עושה, הוא לא רק הספסיפיקציה והאימפלמנטציה של כל אחד מבין, משלושתם בנפרד, הוא בעצם, בגלל שהוא הולך לאסוף את כולם ביחד, הוא איזשהו דבק שמאפשר יכולת לחבר ביניהם. אז תחשבו שאתם יכולים, כשאתם פותחים את האינסידנט שלכם בלוגים, ואתם מקבלים איזשהו אלרט מהלוגים, אני מסתכל בלוג, ובלוג רשום לי את אותו טרייס ID שמייצג את השגיאה, ואני יכול מהשורת לוג המאוד מאוד ספציפי לקפוץ לטרייס הגדול ולראות איזה סרוויסים היו בתהליך שהובילו לשגיאה הזאת. ואז אנחנו מקבלים איזושהי יכולת מאוד מעניינת ברגע שאנחנו מתחילים לאסוף את זה כרכיב אחד. ממש בקצרה, כי אני רוצה לעשות איזשהו דמו, אני רוצה שאנחנו נהיה מסונכרנים, כשאנחנו מדברים על האפליקציה, על ה-Open Telemetry Stack,
מה אני צריך כדי שיהיה לי open telemetry, אז כמובן יש לי את הסרוויסים שלי, סרוויס A, B ו-C, בתוכה מותקן ה-open telemetry SDK, כי הוא מתוך הפרוסס אוסף את הפעולות שקורות, הוא הולך לדווח את כל המידע הזה לאיזשהו backend, ל-open telemetry collector, שהולך לאסוף את המידע הזה, והוא הולך להסטרים אותו, לעשות לו סטרימינג לאיזשהו destination, במקרה הזה נניח איזשהו דאטאבייס, ועל הדאטאבייס הזה יכול לשבת או open source שייתן לכם ויזואליזציה, או vendor שייתן לכם על זה ויזואליזציה, או כל מיני יכולות כאלה. אז אני שנייה מחזיר אתכם איך שנראה הטרייס, אותו tree view יפה כזה, וזה באמת שאלה מעניינת, איך מזה ששמתי כאן SDK בסרוויס A ובסרוויס B ובסרוויס C, איך מהדבר הזה נוצר לי הטרייס היפה הזה, שאני מצליח להבין מי קרה למי וכמה זמן זה לקח. אז בואו נראה איך הדבר הזה באמת קורה בפועל, כי זה טריק, אולי נשמע מורכב, אבל בסוף הוא די פשוט. אז יש לנו שוב ארכיטקטורה מורכבת, יש לי את סרוויס A, שמתקשר עם סרוויס B, שמתקשר עם דאטאבייס, מותקן לי Open Telemetry SDK, OTEL זה קיצור של Open Telemetry, בסרוויס A ובסרוויס B, פה נניח שאני מריץ את ה-Open Telemetry Collector, אותו רכיב שצריך לקבל את האיבנטים, וצריך לעשות איתם משהו, להסטרים אותם לאנשהו, אז אנחנו יודעים שסרוויס A הוא הראשון בתהליך במקרה הזה, והוא פונה לסרוויס B. זה אומר שסרוויס B צריך לדעת שסרוויס A קרה לו. כי אם אני חושב על הפריוויו שהצגנו קודם, על הויזואליזציה היפה של הטרייס, אני בעצם צריך לבוא ולהגיד, סרוויס B, הפעולות שלו, האבא שלהם זה סרוויס A. מה שאופן טלמטרי עושה, הוא בעצם אומר, אוקיי, אני עכשיו שולח ריקווסט לסרוויס, מסרוויס A לסרוויס B, אני הולך להזריק את הקונטקסט, אני הולך לספר לסרוויס B, הפעולה שקרתה, היא קרתה כי אני קראתי לך. ובגלל שהדבר הזה קורה over the network, אנחנו צריכים לשלוח את ההודעה, לשלוח את המידע הזה over the network, ובמקרה הזה אנחנו מדברים על HTTP call, ואנחנו בעצם נזריק כאן את כל המידע שאנחנו צריכים בהדרים במקרה של HTTP. אז Service A מוציא את הקריאה, הוא מדווח לקולקטור Service A, אני יוצאתי קריאה ל-Service B, זה כרגע Trace ID מספר אחת, לכל Service יש בעצם את ה-Trace ID שלו, זה Span ID 55, הסיבה שזה נקרא, Span ID זה בעצם כמו להגיד Event ID, זה לא נקרא Event, כי Event הוא נקודה בזמן, ופה אנחנו מדברים על משהו שנמשך לאורך זמן, אז הוא span over time, אז יש לו נקודת התחלה ויש לו משך של זמן. ולדבר הזה אין parent, כי הוא בעצם ערות והוא נקודת התחלה של התהליך. כשסרוויס B מדווח מה קרה, הוא אומר, היי, אני קיבלתי קריאה מסרוויס A, זה עדיין trace ID 1, הוא יודע שזה trace ID 1, זה היה רשום לו בהדר של open telemetry, הוא מדווח שהוא בספן ID 66, שזה מספר רנדומי לחלוטין, אבל הפרנט שלו זה 55, וככה בעצם נוצר הקישור ביניהם, וככה אנחנו בעצם מצליחים לבנות טרייס היררכי, ובסופו של דבר גם קורית פעולה דאטאבייס, וגם כאן שוב, טרייס ID 1, הפרנט הוא 66, כי זה קרה בגלל הקריאת ה-API, והספן ID הרנדומלי 77. אז ככה בעצם Open Telemetry עובד מאחורי הקלעים, הרבה פעמים אנשים נוטים לחשוב שהוא תומך רק ב-HTTP, הוא תומך באין סוף סוגים של תקשורת, קפקא, RabbitMQ, SQS, כל מיני שיטות סינכרוניות עובדות ואין שום בעיה להשתמש בו גם שם. אז דיברתי די הרבה, ובואו נראה את הדברים בפועל, כדי שיהיה לכם תחושה למה זה Open Telemetry ואיך זה נראה בפועל. אז יש לי כאן פרויקט Node.js, די פשוט, די קל, אין בו איזה שום דבר מיוחד. יש לנו כאן שני סרוויסים, יש לנו כאן את ה-item service, ה-item service מקבל קריאה ל-slash data, וקורא ל-user service, מקבל ממנה תשובה, ומחזיר את זה ל-user שלנו. אז ה-item service פונה ל-user service, ופשוט מחזיר את הדאטה. שימו לב שאם אני מעביר ב-query string fail, אז אני זורק exception והולך להחזיר 500. זה כל הסרוויס, כדי להטמיע open telemetry, זה כל מה שהייתי צריך לעשות.
הוספתי קובץ שנקרא טרייסר, אנחנו תכף נראה את המימוש שלו, ופשוט עשיתי לו init. זה היה כל התהליך, עברתי לו את השם של הסרוויס, סך הכל פשוט. בואו נקפוץ צריז לראות את היוזר סרוויס, אז גם היוזר סרוויס מתחיל בטרייסר, אותו סיפור, מתחילים את אופן טלמטרי, מעבירים לו איזשהו שם, וכשפונים לסלש יוזר, במקרה שבעצם זה האייטם סרוויס פונה, כאן אני עוד פעם עושה פנייה של HTTP אל העולם, מביא איזשהו מוק, המוק הזה מחזיר לי מערך, אני מגריל מספר מתוך המערך הזה, ופשוט מחזיר את האייטם הזה. אז זה כל התהליך שהייתי צריך לעבור כדי להתחיל לאופן טלמטרי, וזה גם הפרויקט, ובואו נראה את הקוד עצמו. אז הקוד עצמו של אופן טלמטרי מסתכם במעט מאוד שורות קוד האלה, כאן אתם רואים את הקונפיגורציה שקשורה לטרייסים, לאיך אני מגדיר טרייסים, וכאן הקונפיגורציה שקשורה למטריקות, אנחנו מיד נראה מה אנחנו עושים בהקשר של לוגים. אז הדבר הראשון שאני עושה כשאני מגדיר טרייסים, אני קודם כל צריך לשלוח את הטרייסים לאיזשהו מקום, והכלי האופן סורסי שראינו קודם נקרא יגר, אז אני הולך לשלוח את הדאטה ישירות ליגר. אחרי זה, אני בעצם רוצה להגיד שכל דאטה שישלח, ישלח תחת השם של הסרוויס, כדי שאני אבדל להבדיל בין דאטה של האייטם סרוויס ליוזר סרוויס, אני פשוט מדווח את השם הזה. והדבר האחרון שאני עושה, זה אני בעצם אומר ל-OpenTelemetry, OpenTelemetry, אני רוצה שתאסוף מידע מה-libraries הספציפיים האלה. כאן בחרתי לאסוף מידע מ-Express, שזה REST framework נפוץ ב-Node.js ומ-HTTP, ואנחנו כאן רואים רק שניים, יש עשרות יפות של אינסטרומנטציות, אז אנחנו לא חייבים לרשום את כולם כמו שרשמתי כאן, יש גם פונקציה של OpenTelemetry שבעצם באה ואומרת, תטען כל אינסטרומנטציה שאתה יכול, ואז תקבלו Mongo, Redis, AWS ואין סוף דברים בסגנון הזה. זה כל מה שצריך לעשות כדי להתחיל עם טרייסים באופן טלמטרי. מטריקות גם מאוד פשוט, אנחנו מייצאים את המטריקות לפרומיטיוס, אז אנחנו אומרים לפרומיטיוס, תעשה סקרייפינג על האנד פוינט הזה, ואנחנו חוסים אובייקט מיטר, שבעצם מאפשר לנו לבוא ולחשוף מטריקות. אז בואו נרים את הסיפור הזה ונתחיל לראות איך הדבר הזה עובד. אז אנחנו נתחיל מלעשות yarn items, שזה בעצם ירים לי את הסרוויס של items, ו-yarn users, שירים לי את הסרוויס של ה-users, ואני מריץ כאן יגר ו-Prometheus, אז יש לי כאן docker compose שפשוט מרים לי את שני החבר'ה האלה. זה כל מה שהייתי צריך לעשות, הסרוויסים רצים, ובואו נראה איך הדברים האלה עובדים בפועל. אז אני אקרא ל-localhost, אם הייתי זוכר את הפורטים זה היה טוב, בואו נבדוק שנייה, כי אני שכחתי כמובן את הפורט שאני מאזין לו, 8080, לא 8000, ואני קורא ל/data, מעולה. אז כשאני קורא לפורט הזה, הכל עובד והכל תקין, ואני מזכיר לכם שאם הייתי מעביר fail שווה 1, אז אני מייצר exception. מעולה. אז עכשיו יצרתי בעצם שני טרייסים, אחד תקין, אחד לא תקין. אני רוצה ללכת ולראות את הטרייסים ביגר, אז אני אקח את הפורט של ה-UI שלו, ונלך ל-localhost בפורט של ה-UI, והנה אנחנו ביגר, אנחנו יכולים לראות שיגר אומר לנו שיש לנו שני סרוויסים, item service ו-user service, אנחנו נעשה find על ה-traces, ואנחנו יכולים לראות כאן כמה וכמה טרייסים, קצת יותר ממה שציפינו, אפשר להגריל לכם הפתעה אם תצליחו לנחש למה יש לי כאן יותר טרייסים ממה שחיפשתי, אבל בואו נתחיל מהטרייסים שתכננו. אז יש לי קודם כל טרייס ראשון, טרייס שאנחנו יכולים לראות שלקח כמעט שנייה, שישה ספנים, שלושה שייכים ל-item service, שלושה שייכים ל-user service, וברגע שאני אפתח את זה, אני יכול לראות כאן באמת את התהליך שקרה, אז יש לי כאן request ל,
סלש דאטה, ויש לנו כאן request לסלש יוזר, ואני יכול להיכנס, ואני יכול לראות כאן בעצם את כל הטרייס שקרה. אני רואה שבועז אמר שיש לי טרייס על הפורט שטעיתי, איפה ההפתעה שלך? אם היית צודק, הייתי נותן לך הפתעה, אבל אני חושב שאתה טועה, אנחנו מיד נראה. הפורט, הדבר השני שעשינו, סליחה, לא בועז, ברק. הפנייה השנייה שלי היא שגיאה. היא שגיאה בגלל שפנינו בעצם פתי מהדפדפן, אז הייתה פנייה לפאבהיק, וקיבלתי 404, אז זאת השגיאה השנייה. השגיאה הזאת היא באמת בגלל סלש דאטה, וזאת השגיאה האפליקטיבית שראינו, וזה לדעתי יהיה קשור לסלש מטריק, שאנחנו בעצם עשינו, שפרומיטיוס עשה לנו סקרייפינג. אז ככה אנחנו בעצם יכולים לראות את כל מה שקורה. אני רוצה להראות לכם דבר מעניין. אתם יכולים לראות כאן, ב-item service שלי, שכשאני קראתי ל/fail, בעצם הייתה שגיאה. וכשהייתה שגיאה, בואו נפתח את ה-item service, אז אני עשיתי דבר כזה, אני כתבתי שגיאה, קונסול אירור, וכתבתי את הקריטיקל אירור, והייתי מסביר כאן את כל הדאטה שהסברתי, ואני גם לוקח את הקונטקסט האקטיבי של אופן טלמטרי, את הספן האקטיבי, ואני אומר, תיקח בבקשה מהאקטיב ספן את הטרייס איי-די הנוכחי, ואז יש לי בלוג את הטרייס איי-די הנוכחי. בסיטואציות מסוימות, אופן טלמטרי די לעשות את זה אוטומטית, בסיטואציות אחרות יצטרכו לכתוב את זה אתם, כנראה במקום מרכזי אחד, ואז אתם פותחים את הפתרון לוגים שלכם, רואים את השגיאה, לוקחים את הטרייס איי-די, קופצים לפתרון טרייסים שלכם, לוקחים את הטרייס איי-די, ואתם רואים מיד את הטרייס. וככה אנחנו בעצם מסוגלים לבוא ולחבר בין לוגים לבין טרייסים. יש עוד שיטה, אבל אני קודם כל אקפוץ להראות, להראות בעצם איך נראה הצד של המטריקות. אז הצד של המטריקות, כשהתחלנו את הטרייסר חשפנו מיטר, יש לי פה איזשהו משהו שמאפשר לי לבוא ולייצר קאונטר, אז ייצרתי קאונטר שנקרא HTTP calls, ועבור כל קריאת HTTP שאני מקבל, אני פשוט עושה HTTP counter פלוס אחד, ואם אנחנו נפתח את פרומיטיוס, ואני מקווה שאני זוכר נכון, 90-90, כן, 90-90, ואנחנו נחפש כאן על HTTP calls total, אנחנו נוכל לראות את כל הקריאות שקיבלנו, וכאן יש לנו באמת את שלושת הקריאות האלה שקיבלנו אותן. וככה אנחנו בעצם יכולים מ-SDK 1 לאסוף לוגים, מטריקות, טרייסים ולחבר ביניהם, והדבר המאוד מאוד משמעותי, וזה מאוד חשוב בתור ארגון, שזה מאפשר לי לבוא ולקחת את הדאטה הזה ולשלוח אותו לאינסוף ונדורים, ואני אוכל לעבור ונדורים ולהחליף ונדורים בצורה יותר קלה, ואני אוכל גם להחליט שאני רוצה ונדור ספציפית לטרייסים, ונדור ספציפית למטריקות, והמעבר אמור להיות יחסית קל וחלק. אז הצלחנו לאסוף טרייסים, הצלחנו לחבר בין טרייסים ללוגים, הצלחנו לאסוף מטריקות, אני חושב שזה אמור לתת לכם את כל הכלים בעצם כדי לבוא ולדבג איזשהו אישו בפרודקשן. אם מעניין אתכם התחום הזה של אופן טלמטרי, אז עשינו בוטקאמפ שהוא חינם ולא קשור למוצר שלנו באספקטו, שפשוט מדבר על אופן טלמטרי, שישה פרקים כל אחד בערך שעה מהבסיס עד דברים מתקדמים, ותרגישו חופשי ללכת לשם, ואם מעניין אתכם התחום, אני חושב שזה יוכל לעזור לכם מאוד. אני אשמח לשמוע שאלות ולהתנצל שוב על זה שקראתי לברק בועז, זה מה שקורה שגם מדברים, גם קוראים, זה קצת מורכב. אוקיי, אז אני רואה שיש לנו שאלות, אני אתחיל מהראשונה,
ועכשיו אני לא איתה בשם, היא לא איתה בשם. יגאל שאל אם אפשר להרבב open tracing עם open telemetry. אז נגיעה של היסטוריה מרגשת, היה פרויקט open tracing, היה פרויקט open census, כל אחד מהם נגע בדברים קרובים לopen telemetry, ושני הפרויקטים האלה מפסיקים להתאמך וממוזגים ליחד לopen telemetry. ממוזגים זה מילה מאוד יפה, לזה בעצם שכתבו אותם מחדש בopen telemetry, ובגלל זה כדי לייצר תמיכה ביניהם, אתה תצטרך קצת לעבוד, כל מיני דברים שקשורים לקונטקסט פרופגיישן, אתה תצטרך להגדיר אותם, בדיפולט הם עובדים בצורה שונה, וגם ברמת הדאטה הדברים לא יעבדו חלק, אפשר לעשות את זה, זה דורש עבודה, בגדול לא הייתי ממליץ ללכת לשם, open tracing, התמיכה שלו רק יורדת ונעלמת, ו-open telemetry רק גדל, אז בגדול אני הייתי לא הולך בכיוון הזה. והשאלה השנייה גם של יגאל, לגבי איך מנהלים אחוז סמפלינג, זה נושא מאוד מורכב, בעיקרון, באופן טלמטרי, ברגע ששמים אותו על פרודקשן, אנחנו מדברים על אינסוף דאטה שמתחיל לצאת, וזה פשוט לא הגיוני לאסוף את כולו מהרבה כיוונים, אסור לנהל את הדיון הזה על אחוזי סמפלינג. ברגע שאתה מדבר על כמה אחוז סמפלינג אני צריך לדגום, אתה תגיד, בוא אני דוגם 10%, אתה תדגום את ה10% הכי נפוצים, ולא את ה10% הכי מעניינים. ה10% הכי מעניינים זה אלה שהם איטיים, אלה שהיו בהם exceptions, אלה שהם של יוזרים שהם באנטרפרייז פלן שלך, אז צריך לנהל סמפלינג בצורה קצת יותר חכמה בדרך כלל מאחוזים, וזה נושא מורכב, אני אשמח, יש לך מייל, תפנה, אני אשמח לעזור לך באופן יותר אישי. עוד שאלות, משהו? כן, מיכל, שואלים איך מנהלים את האחוז של הסמפלינג? זה מה שעניתי ליגאל עכשיו. אני תחשב. זה מה שהתכוונתי לפחות, אני מקווה שהצלחתי. מעולה. יופי, אז אם אין את שאלות, אז אנחנו נעבור להרצאה האחרונה. תודה רבה. תודה רבה, מיכל. אוקיי, חברים, ההרצאה האחרונה, Demystifying Production Debugging, עם רמי שטרן, האהוב שלנו, Infrastructure Engineering Group Manager. בבקשה, רמי. תודה רבה. תודה רבה לכל האמיצים שנשארו פה עד עכשיו, בין אם זה מתוך עניין, או בין אם זה בשביל לקבל בונוס בסוף שנה. אוהב אתכם. אז לפני שנתחיל טיפה מסר מנותן החסות שלנו, טבולה, אז טבולה חברת המלצות תוכן הגדולה בעולם. קצת על הסקייל שלנו, אז אנחנו מקבלים בסדר גודל של 500,000 בקשות בשנייה, זה מתרגם ל-3 מיליארד פייג'וס ביום, שנצפים על ידי 1.5 מיליארד יוזרים. כל הכיף הזה מייצר בערך סדר גודל של 100 טראבייט ביום, ויש לנו דאטה פייפ של מטריקות שגם מקבל סדר גודל של בין 200 ליותר 200 מטריקות בדקה. אז מה מצפה לנו היום? אז מצפה לנו בעיקרון גיוס של מהנדסים חזקים, שחולמים על סקייל גבוה, על ניסיון במערכות מורכבות, שאוהבים סוואג, ולא מפחדים, לא מתלהבים ולא מדתיים. סתם, לא מצחיק. סתם, אנחנו מדברים על שני דברים מרכזיים, על הראשון זה בעצם time to detect, כלומר, איך אני מזהה שיש בכלל בעיה בפרודקשן. הדבר השני, שזה בעצם, בואו אנחנו נתמקד בעיקר, זה בעצם ה-now what, כלומר, אוקיי, יש בעיה, אז איך אני מבין בעצם, כאילו, מה המקור שלה. והשלישי, שלא יתמקד בו במיוחד, רק הוא יתאבל לנו את כל הדבר הזה, זה בעצם, מרגע שיש בעיה, אז בעצם איך אני מבין איך לפתור אותה. אחלה. דבר אחרון, נקודה אחרונה של רקע, זה בעצם, יש בטבולה דרך הרבה סרוויסים, חלקם גדולים וחלקם גדולים יותר, ולמרות שאנחנו אוהבים את כולם, יש כמה שאנחנו אוהבים קצת יותר, כי הם בעיקר כי הם חשופים ללקוחות שלנו, ועד יש להם SLA טיפה יותר הדוק. אנחנו נתמקד היום ספציפית בשירות אחד שנקרא TRC. אז ה-TRC הוא שירות שהוא בעצם שירות שנותן למצות את הטבולה, כלומר, פאבישר אז ניגשים אליו. הוא מה שמביא כסף הביתה, הוא שירות שהוא די עמוס, הוא מקבל לסדר גודל של 500,000 בקשות בשנייה, הוא עושה פרוססינג למעלה ממיליארד קנדידטס בשנייה, זה מיליארד עם בית, הוא טיפה שמן, כלומר יש לו היפ די גדול, ותכף כמה שניתן לו ייקח, וכמה שניתן לו יותר כך הוא יעבוד יותר טוב,
והוא גם די חכם, הוא רץ די הרבה קורים, קרוס מספר גדול שרתים, על כמה, הרבה דאטה סנטרים. כלומר, תכלס, זה מערכת די מורכבת. אוקיי. אז בואו נתחיל. אז time to decay, detect. אז איך בכלל יודעים שיש בעיה? אז לפני שהיה הפאג'ה הזאת בעולם, לפני שביבי היה בשלטון, היה אדם אחד, היה אגדה אחת, היה לוחם אש, עילאי ומתנשא, היה אריאל פיזצקי אחד, הראשון לשמו, VP of IT, מלך השרתים, אדון הפרודקשן, והוא היה יודע שיש בעיה. הוא יודע שיש בעיה בעיקר בסטורג' בבוקר, זה פחות נחמד, אבל הוא יודע שיש בעיה. ואיך הוא יודע שיש בעיה? באמצעות מטריקות. טאבולה, אנחנו ממש ממש אוהבים מטריקות. כמה מטריקות אנחנו אוהבים? אז הקלאסטר הקטן שלנו של פרומיטיוס מכיל 20 מיליון מטריקות, בסוף תראו, פסוקים קטנים כאלה שאתה יכול לראות, כאילו זה באמת 20 מיליון, ולא רק זה, אלא השרת ה-TRC שלנו, השרת שיותר למצות, הוא מייצר סדר גודל של 60 אלף מטריקות פר אינסטנס, אנחנו ממש אוהבים מטריקות, ואני אמביר קצת, אז יכולה היית צריך להגיד, אוקיי, יש לנו ים מטריקות, פה נפתרה הבעיה, אז זהו שלא, ולמה לא? כי גם כששירות שלנו עובד מדהים, ושאין לי באגים, הדאטאבייס שלנו עובד מדהים, עדיין יכול להיות שיהיו בעיות שלא קשורות אלינו, בין אם זה בגלל שהגייטווי שמנו מגיעות את הבקשות הוא נופל או שיש שם בעיות, בין אם זה הספק אינטרנט שלנו לא עובד טוב, או שהטלה סנטר שבו אנחנו הוסטד לא עובד מצריך, או שהקלאוד פרוביידר שלנו פאסט להתחיל לג'אג'ה כמו AWS, או בין אם זה שהפאבישר שלנו, צריך, הפאבישר שלנו מושלמים, אבל פאבישרים של חברות המצאות תוכן אחרות לפעמים עושים פדיחות, ושוברים את האינטגרציה שלהם, ולפני זה גם גוגל לפעמים עושים פדיחות, והם מקרים שבהם חרום עצמו שבר את גם את הפאבישר זה גם אותנו. לכן, ה-TLDR של השקף הזה בתכלס, צריך למדוד כל קומפוננטה בפני עצמה. כאילו גם קוד שלנו וגם שירותים שאנחנו תלויים בהם, צריך שכל אחד מדידה שבודדת מה קורה שם. ומעבר לזה, כדי שאנחנו לא נסתכל רק על הזנב של עצמנו, חשוב שתהיה לנו מדידה חיצונית לחלוטין למערכת. אנחנו משתמשים בשירות של גרפנה שנקרא וורקפינג, שבעצם מאפשר לנו להגדיר אוסף של בדיקות סינתטיות, אקרוס כל העולם, כלומר יש לו פרובים ורצים בכל מיני מדינות. ככה בעצם לא תלויים בכל קומפוננטה שלנו שיבדוק מה קורה שם. מעבר לזה, זה לא מספיק לבדוק בעצם שגיאות, כי יכול להיות שגם כשאין אף שגיאה בכלל, הכל עובד מדהים. לצורך העניין, היה מקרה שבו בגלל איזו פדיחה של פאבישר בברזיל, פתאום הרבה מאוד טראפיק פשוט מת לנו, והיינו מסתכלים רק על כמות שגיאות, בעצם לא היינו מזהים את זה בכלל. לכן חשוב גם להסתכל על לא רק מה שאנחנו מצפים שלא יקרה, אלא גם מה שאנחנו מצפים שכן יקרה. לצורך העניין, אם הרייט שלנו בדרך כלל X לשנייה, אז בואו נניח שאותו דבר פחות או יותר יהיה עכשיו, כי אם פתאום יש אפס, זה לא טוב, אנחנו בבית כסף, ויהודים אוהבים כסף. לא רק יהודים, אבל בעיקר. אז בשביל להסכם כל מה שדיברנו עד עכשיו, אז מטריקות זה דבר ממש חשוב. חשוב שיהיה לנו מטריקות בעצם על כל קופוננטה בדרך, כולל שירותים שהם לא שלנו, שאנחנו צורכים אותם. חשוב שלא נצפה רק לפדיחות, אלא גם נצפה גם לדברים טובים, ואם לא קורים, אז גם עליהם נטריע, ושנמדוד את עצמנו גם מבחוץ ולא רק מבפנים. מדהים. אז כל הדבר הזה בעצם היה הרקע, עכשיו בתכלס מתחילים, 20 דקות מעכשיו. אז כמו השקף מקודם, שעה 3 בלילה ויש פדיחה, המטריקה קופצת, נאו, מה עושים? אז בדרך כלל אנחנו תמיד נניח שכאילו הקוד שלנו עובד מדהים, כי זה כאילו בכל זאת, טבולה, והבעיה כנראה תהיה איזשהו מרדונה מת או איזשהו כוכב NBA מת, אז הדבר הראשון שאנחנו נסתכל עליו זה לראות בעצם כמה בקשות בשנייה יש, ועשר שבוע שעבר. במקרה הספציפי הזה, לא זאת הבעיה, כלומר כולם חיים ברוך השם, הכל בסדר. הדבר הבא זה בעצם לראות האם יש לנו איזשהו בעיה CPU, וגם פה הכל נראה די טוב. עכשיו תגידו, יש פה ספייק, זה הבעיה, אז לא. הדאונטיים קרה בעצם פה, והספייק שקרה אחרי זה בעצם מה שקרה אחרי שפתרנו את הבעיה. פתרנו את הבעיה נורא מהר, ואז כאילו נפתח לשיבר, ואז יש ספייק מסוים של בעיות, והכל חזר לקדמותו. אז מה הבעיה באמת? אז יש לנו המון המון מטריקות, זה ככה קצת הרבה זמן להבין מה קורה שם, כמעט 2 דקות שלמות. בסופו של מצאנו איזושהי מטריקה מסוימת שבדרך כלל היא מאוד מאוד מהירה ובאותו פרק זמן ספציפית היא הייתה נורא נורא איטית, אוקיי? אז לוקחים את השם של המטריקה, מסתכלים בתוך הקוד ואנחנו מזהים שיש פה איזשהו קוד שקשור לקסנדרה, כלומר כנראה שהבעיה הייתה איזשהו היקאפ בקסנדרה. אם מסתכלים יותר לענות לקוד עצמו מה הקוד עושה, אז לא רק שהוא קונה קוד לקסנדרה ומקבל איזשהו פיוטשר, אלא עושה עליו ישר גט, כלומר הוא אפילו לא מחכה עליו. אז על הדאגה המפתח פותר, אבל תכף זה רק סוג מסוים של בעיה, כלומר, גם אם היה פה טיימאוט, ופשוט טיימאוט מאוד גדול, גם תכף זה אותו סוג של בעיה. היו מקרים שבהם מפתח שגם עובד היום ב-Outbrain, שם טיימאוט של דקה, על סרוויס שכאילו מחכה כמה מיליסקנדס, וזה פדיחה, תכף שעובר. אז מה שעשינו בעצם שיפתור את זה, בעצם עטפנו את כל הפיוטשרים בטבולה במעטפת שלנו שנקראת טיימקיפר, שבתכף טיימקיפר זה המימוש שלנו של הסקרט ברייקינג של נטפליקס, הוא טיפה יותר חכם כי טבולה בכל זאת, וסתם מעבר לזה שרק לבדוק שכאילו שסרקט נשבר,
הוא גם יודע בעצם לזהות על, כאילו, מה הבאג'ט של, של, של בקשה, או מה הבאג'ט של כל פיצ'ר. אם פיצ'ר מסוים לוקח יותר מן הזמן, אז הוא מחבר אותו, הוא פוגע באחרים. יש איזה אחלה ביטאפ שהוא גם חינם שגל יעביר אותו. אז בסופו של דבר, סוג הזה של הבעיות אמור להיפתר. אז לכאורה, השיחה הייתה אמורה להסתיים פה, נכון? יש לנו מטריקות מדהימות, הפיוצ'רים שלנו לא יכולים לשבר אף פעם. קל, נפתרה הבעיה. זהו שלא, deploy tickets. אז בוא נדבר על מקרה ספציפי של איזשהו קש די נפוץ בטבולה, שנקרא, שמכיל בעצם את האייטמים של הטבולה. אז נכון שהשם פה הוא וידאו קש, אז יש פה טיפה של היסטוריה, טבולה התחילה כחברת המצאות תוכן של וידאו, ומאז סקורס נשארנו מוידאו במערכת. אז בכל מקרה, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם כמה זמן לוקח לסרט ממוצע לקבל תשובה מהקש הזה. אנחנו רואים שבדרך כלל זה די קרוב לאפס, זה די הגיוני, הקש הזה הוא די אפקטיבי, ההיט-רייט שלנו הוא מאוד מאוד גבוה, כאילו צפון 99%. אם אתם לא מאמינים, אז רק לחזק את זה עוד יותר, גם שקיבלנו מיס, עדיין הזמן הממוצע שלוקח לנו לקבל אייטם הוא בין מיליסקנד למיליסקנד וחצי. ועדיין מה שאנחנו רואים פה זה דאונטיים די מביך שקרה לנו. לעין הבלתי מזוינת, הדאונטיים קרה בדיוק פה. כלומר, היה איזשהו פרק זמן מסוים שהיה היקאפ מהדאטאבייס שלנו, שלקח מקום מיליסקנד, 2 מיליסקנד, וזה מה שגרם לדאונטיים. עכשיו, בלי שום קונטקסט, אם שקרה לדבר הזה, בחיים לא היינו רואים על הדבר הזה, אוקיי? למזלנו, היה לנו מטריקה שטיפה קשורה לזה, שבעצם הראתה כמה הקש הזה הוא בשימוש באופן כללי. אז רואים שיש יחסית די הרבה קריאות הקש הזה, ואז מתוך הדבר הזה אפשר להניח, אם יש 100,000 קריאות ויש מיליסקנד יותר, זה די 100,000 מיליסקנד, זה די הרבה מיליסקנד, כנראה שיש בעיה, אבל תכלס, זה נורא נורא יוריסטי, כאילו, מה שחסר פה באמת היה לדעת כמה פעמים ניגשתי הקש הזה בקונטקסט של בקשה ספציפית. וזה בעצם מהות הבעיה פה, כאילו, מטריקות זה סקסי נורא, ממש כיף, הכל, אבל הם חסרי קונטקסט, הם לא יודעות להגיד לי מה קורה, איפה שבאמת אכפת לי. כאילו, בסופו של דבר אותי מעניין רק מה שהלקוח מחכה עליו. אם יש איזשהו שרד ברקץ שרץ ומחכה, מקבל המון מיסים, שיש לו טיימות עם אסטרונומים, זה פשוט לא מעניין אותי, כי אף אחד מחכה על זה. כאילו, זה מעניין אותי ברמה, אני לא קמות אפשר בבוקר, אוקיי? ומה שעשינו זה בעצם קשה מאוד לשיחה שאתה מקודם, בעצם לקחנו את ה-API של Open Tracing, שהיום Open Telemetry, ובעצם ממשהו תשתית שלנו, בעצם הוספנו עוד רמה נוספת של visibility מעל המערכת. תכף זה גם, משפט אחד נגיד, כאילו למה לא השתמשנו ב-Open Telemetry ה-Open Source, אבל כל מה שעשינו זה בעצם, אספנו כל runnable שרץ בקונטקסט של היוזר, עם ה-tracing קונטקסט שלנו, עם ה-visibility שלנו, ובעצם איבנו את תשתית המטריקות שלנו, שככה שכל פעם שבעצם עושים קאונט למטריקה או מז'ר למטריקה, בעצם פונה לטרייסינג קונטקסט, ובעצם יודעת האם היא רצה בסרט של יוזר, או בסרט שרץ ברקע. ואז קיבלנו פה שתי דברים. אחד, אני יכול להפריד במה שקורה בסרט הראשי למה שלא. שתיים, אני גם יכול לעשות אגרגציה של כמה פעמים קראתי למטריקה מסוימת בקונטקסט של בקשה ספציפית. אז אם ייקח את זה לדאונטיים שקראנו מקודם, ובעצם אני רואה שכמות הקריאות שקראו לי לוידאו קאש בריקווסט בודד היא מאוד גדולה, ואז זה יכול להסביר למה היקאפ יכול לגרום לבעיות. מעבר לזה, אני יכול לראות כמה סך הכל בזבז, השירות שלנו בזבז על הקש הזה ספציפית, אז רואים באמת שיש ספייק מאוד גדול. בקונטקסט של בקשה ספציפית, אני רואה שבדרך כלל פי 50 הוא נורא נורא נמוך, ופה ספציפית הוא היה נורא נורא גבוה. ועוד דבר נוסף מגניב שקיבלנו כל הדבר הזה, אני יכול לדעת האם באמת זאת הבעיה, כלומר, מה אחוז הבקשות שיש לנו באופן כללי שבאמת חיכו לקש הזה. כי אם זה קורה רק על אחוז נורא קטן מהבקשות, אז שלא אכפת לי. משפט אחד נוסף, לא רוצים לדבר על זה, אבל רק כי זה היה, סליחה מעניינת אותה לפני זה, הסיבה שלא השתמשנו בתשתית קיימת, זה כי רצינו שכל האפו של הדבר הזה לא יגיע לאיזשהו תשתית חיצונית של אלסטיק או whatever, אלא היא תהיה לגמרי baked in לתוך הפייג'וס שלנו, לתוך תשתית הדאטה פייפ שלנו, ושנוכל אחרי זה לעשות כאילו slice and dice לגבי כל המטריקה שקיימת בעולם, כלומר, תראה לי כמה זמן חיכיתי לוידאו קאש בטראפיק שהגיע מפאבישר מסוים, או מדינה מסוימת, או מאשדוד, whatever, לא משנה. אז כל הדבר הזה בא ביחד. דבר נוסף שנחמד מכל הדבר הזה, שבעצם יכולנו עכשיו לקחת את המידע שיש לנו פה, ולהוסיף אותו בעצם למנגנון ה-CI שלנו. כלומר, אם ה-CI מזהה עכשיו שיש עוד קשים נוספים שהיוזר קונטקסט מחכה עליהם, זה אינדיקציה טובה שכנראה אנחנו פחות מוגנים אפילו ממקודם, ואז בואו נדבר על זה, או נבין מה עושים, או איך to mitigate. אחלה. אז אנחנו מבינים יותר, יש לנו קודקס מדהים של מטריקות, אנחנו מבינים מה קורה, אף אחד לא מת, ועדיין ה-CPU פתאום נהיה נורא נורא גבוה. Now what? עכשיו הבעיה שלנו היא בעיית CPU, שצריך להבין מאיפה זה מגיע. עכשיו הבעיה עם בעיית CPU, שכשה-CPU נורא נורא עמוס, אז הכל לוקח המון המון זמן. כאילו זה לא משנה עכשיו מה המתודה עשתה, אם חיכתה עכשיו לקסנדרה או ל-MySQL, או סתם מריץ איזשהו קוד נורא נורא אפקטיב, יעיל שלי, הכל פתאום ייקח נורא נורא הרבה זמן, כי כולם מחכים ל-CPU. זה בעצם, כאילו, אחת הבעיות הנראיתות בדרך שבה אנחנו מודדים דברים, כי בסופו של דבר איך זה עובד? אני מודד את זמן התחלה, מריץ את הקוד, מודד זמן סיום, ועושה זה פחות זה, ומדווח את זה אחורה.
אבל תכף זה לא מעניין, כי בסופו של דבר, אם כל מה שזה רק לחכות פה, אז זה סתם מוסיף לנו רעש. בעצם מה שחסר לנו פה זה בעצם להבדיל בין מה שנקרא wall time, כלומר, כמה זמן שעון עבר, לכמה זמן CPU עבר, כלומר, כמה זמן באמת אותו שרד או אותו קטע קוד בזבז מה-CPU היקר שלנו. אז מה שעשינו זה בעצם, פיתחנו תשתית חדשה, סוג חדש של, של מטריקה שנקראת CPU counter, ש-API שלנו הוא נורא נורא דומה בעצם לטיימר רגיל של קוד האלו whatever, שהתחלה בסוף, רק שהבדל הוא, הוא לא בודק את ה-current time של, של ה-OS, אלא בודק כמה CPU אותו שרד יקר ספציפית. בדרך שבה עשינו זה בתוך איזשהו API מגניב של, של Java, שמאפשר לדעת עבור כל שרד נתון כמה CPU לקח עד עכשיו. ואז אנחנו נעשות דברים די מגניבים. אז קודם כל, אם אני חוזר לדאונטיים שלנו מקודם, אני יכול לראות שלמרות שהיה דאונטיים ו-CPU נורא נורא גבוה, הזמן שה-user facing thread שלנו לוקח נראה אותו דבר, כי הוא נראה פלטון, נכון? יותר מדי, אם אני יכול לראות, הסרד הקולפריט, הוא פתאום היה נורא נורא גבוה, והוא בעצם מי שיצר את הבעיה. ואז יכול לדעת מאיפה זה מגיע, לפטר את הבן אדם הרלוונטי ולפתור את הבעיה. ומעבר לזה, לכל הדברים האלה, זה הביא לנו כמה insights נורא נורא מעניינים. הדבר ראשון, יכולתי סוף סוף לשים timestamp בגבי כמה עולה לנו כל הדברים שרצים ברקע. ויכולתי לראות ש10% או whatever מהזמן שלנו הולך לדברים שבעצם לא היוזרים עושים, בעצם להגיד, אוקיי, הנה, שווה לנו להשכיח הזמן ולהוציא את זה חוץ מהשרתים שלנו, ככה אנחנו נרוויח עוד 10% throughput. יותר מזה, יכולנו שוב לקחת את, את המידע הזה פה ולהטמיע אותו בתוך ה-CI שלנו, כשאם נראה פתאום שיש איזשהו שרד שרץ ברקע ועושה, לא יודע, מיינינג לביטקוין, נוכל לזהות את זה ולחסום את זה לפני שזה מגיע לפרודקשן. אחלה. אז אנחנו יודעים עכשיו מה ה-CPU שלנו עושים, וזה נורא נורא מדהים, יש לנו מטריקות מדהימות, ויש לנו טרייסינג, אנחנו אוסום שחבל על הזמן, ועדיין כל הדברים האלה הם נורא נורא עוזרים לנו, אם הייתי כל כך חכם מראש, שדעתי לצפות איפה תהיה הבעיה. הבעיה שככל שהמערכת יותר מורכבת ויש יותר חלקים נעים, בטוח יהיה מקומות שלא חשבתי להם שיימפלו. בעיקר כי זה לא יהיה קוד שלי ולא יודעת שהוא מורג' ומבוסס על סיפור אמיתי, אז היה פה מקרה שבו אחד מהקלסטרים של קסנדרה, אחד אחר, יש די הרבה, קרס, וידענו זה כי היינו מטריקות ספציפיות סביב התשתית שבה דקחנו גשים קסנדרה, ויש לנו גם מטריקות שבודקות קסנדרה ספציפית, אבל לא ידענו איך לחוות את הפיצ'ר הזה, כי יש המון קטעי קוד בתוך ה-TRC שניגשים או קוראים או כותבים לקסנדרה, וגם יש הרבה מאוד שקוראים הרבה מאוד קלסטרים שונים, אז כאילו סתם עכשיו לסקר על הקוד ולהבין מי נגד מי, זה לא אפקטיבי, זה לא יעבוד. אז מה עושים? אז כמו שצ'רצ'יל אמר, Keep calm and stay dump, חברנו טוב ג'ייסטק בא לעזרת חבר, בעצם יכולים להריץ סרדאמפ ולראות מה הפיקה צרוע כרגע, ובעצם מקבל שתי אינסטים מעניינים. הראשון, זה לראות בעצם על מה הסרד עושה כרגע, כלומר על מה הוא מחכה כרגע, ושתיים, אני יכול לראות כמה סרדים מחכים על אותו דבר, ואז להבין, אם זה משהו שקורה אצל הרבה, יכול להיות שזאת הבעיה. שזה מדהים וזה אוסם והכל, הבעיה היא שזה תכלס, זה לא מספיק טוב. זה לא מספיק טוב כי עוד פעם, ככל שהמערכת יותר מורכבת, יהיו יותר קטעי קוד שאני לא אכיר אותם. ואז לראות איזשהו סרדאמפ שעושה דבר כזה או אחר, זה נחמד, אבל זה לא, אני לא בטוח שאני אבין מזה מה באמת קורה שם, או כמה זה חשוב. או יותר חמור מזה, אני לא יכולה להגיד האם תמיד שאני אסכן על TRC יהיה אחוז מהבקשות שמחכות לקסנדרה. כלומר, זה מאוד קשה פה להבדיל מה העיקר ומה תפל. מה שעשינו, כמו כל דבר בעולם הזה, עשינו מטריקה. בעצם הוספנו איזשהו תשתית שבעצם מייצרת סרדאמפים אחת ל-X זמן, ומייצרת בזה בעצם מטריקות. המטריקה היא פר מתודה, פר הסרד שמנו זה יהיה, הסרד גרופ. אז קיבלתי בשביל דברים די מגניבים. אחד, אני גם יכול לראות אובר טיים כמה מתודה מסוימת היא מפריעה לנו, ופה רואים שיש מתודה ספציפית קשורה לקסנדרה שעשה בעיות. ושתיים, כמו שאמרנו מקודם, אני יכול להפריד שוב בין מה שקורה בסרד הראשי למה שקורה בסרדים שרצים ברקע, כי יש לי את הסרד ניים. וגם פה יכולתי לקחת את כל המידע הקסום הזה ולהוסיף אותו בעצם ל-CI. וגם שוב, לזהות האם יש איזשהו סרד שרץ ברקע ועושה דברים שהוא לא אמור לעשות, או שהוא יותר קרוב משהו בדרך כלל, והגן על עצמנו. וכל הדברים האלה נורא נורא יפים, באמת, זה מדהים והכל, אבל בתכלס, לקחת סרד דאמפ ולכמת אותו למטריקה, זה נורא נחמד כדי לראות איזשהו ספייק מסוים. אבל אם עכשיו יש איזשהו בעיה עמוקה באמת, וצריך עכשיו לנסות להבין, כאילו, what's going on, זה פשוט לא מספיק טוב, זה כאילו, זה חד ממדי מדי, זה לא אומר לי מה קורה. צריך משהו טיפה יותר עמוק מזה. לכן מה שצריך לעשות במקרים כאלה, זה באמת אין מה לעשות, צריך לפנות לאיזשהו תשתיות פרופיילינג אמיתיות, כדי להבין מה, מי נגד מי. אחד השירות שאנחנו יותר אוהבים, בעיקר עם חינם, אבל לא רק, כאילו חינם זה נחמד, זה אסיק פרופיילר. אסיק פרופיילר הוא מה שנחמד בו, שהוא גם לוקח מידע ממספר המקומות, אבל הוא לא רק מבוסס על API של GVM, גם לוקח פרפיק מנשק קרנל, וגם מעבר לזה, הוא מבוסס על API פחות בשימוש, שמאפשר לנו לקבל סטרקטר של סרדים בצורה אסינכרונית, ולא חקרות לאחרים. ואז הוא בעצם פותר את בעיית הסייף פוינט. יש איזה מאמר ממש נחמד, נוסיף אותו אחרי זה באפנדיקס. אבל TLDR הוא אחלה של פרופיילר. גם יש לו אוברד מאוד מאוד נמוך, הוא גם מאוד נורא נורא חם, וגם הוא מאפשר לנו לקבל פרופיילינג סשן נפרד עבור wall time ועבור CPU time. אז זה יכול לפתור את שתי הבעיות האלה. האוטפוט שלו בסופו של דבר הוא כלי די מגניב שנקרא פליים גרף,
שעתיד דיאר גם פה, הוא שבסופו של דבר ככל שמתודה מסוימת היא נצפתה על ידי יותר סטרקטסים, על ידי סרדים, ככה הפס שלה היא יותר שמן. אז אני יכול לראות בעצם בצורה נורא נוקלה מה התורים היותר משמעותיים, או מה המתודות שדרכם עוברות את הדברים, אז להבין איפה כדאי להתפל בבעיות. וזה אחלה וזה מדהים והכל. אז גם פה אבל היינו חייבים להתמת את התהליך הזה, כי תחשבו שאם יש לך איזשהו בעיה בפרודקשן, נתחיל עכשיו להוריד את הקובץ הזה ולקנפג אותו כמו שצריך, ולזכר מה הפקודה שבאמת צריך להריץ, או אם זה קוברנטס אז בכלל סרט, צריך עכשיו קיוב-CTL, ומי זוכר בכלל מה זה קיוב-CTL, ואחרי זה להעתיק את הקובץ הזה למחשב שלי, no fun, לא אוהב. היינו חייבים להתמת את זה. מה שעשינו, זה בעצם התמתנו את התהליך. אז תבואו למששים בספרינג, אני חושב לך לעשות דקה דומיה לגבי הדבר הזה. סתם, אז ספרינג הוא די דבר די מבאס, אבל יש גם דברים נחמדים בספרינג. ספציפית יש ספרינג, יש שירות שנקרא אקשואטור, שהוא בעצם מאפשר לך לעשות סוג של endpoint ל-management endpoint. אז כאילו, גם דברים שהוא נותן out of the box, כמו מה הקונפיגורציה החיה שיש כרגע, או יכולת לשנות log level ב-live, אבל בקשר גם מאוד קל to extend it, ואז הוסיף כל מיני דברים שלנו אפליקטיביים. אז מה שהוספנו, הוספנו בעצם אקשואטור endpoint, שעוטף בעצם את Asking Profiler, אז הוא גם אפשר לנו במרחק של קרל אחד בעצם לקבל פליימגרף עבור כל סרוויס בטבולה, הוא גם אפשר לעשות דברים טיפה יותר מגניבים, כמו למשל לבקש ממנו שיראה לנו רק סרדים שמריצים קוד של טבולה, או אגרגציה פר סרד גרופ, או כמו דברים אחרים שפרופיילר עצמו לא נותן עבור בוקס. אחלה, אז מדהים. אני מרגיש עכשיו בעיקרון, אני יודע לפתור את כל המטריקות בעולם, יש לי טרייסינג, יש לי מטריקות, יש לי CPU פרופיילינג, ודאי בסופו של דבר, לא תמיד כשה-CPU נהיה גבוה, זה בכך אומר שיש בעיה של קוד שלנו. כלומר, בסופו של דבר אנחנו רוצים ה-JVM, וה-JVM, כל מה שרע בו וכל מה שטוב בו, בסופו של דבר יש לו GC שמנהל את הזיכרון, וכשאפליקציה בסופו של דבר היא זיכרון, בין זה בין או פשוט אין מספיק היפ, בסופו של דבר מה שיקרה שה-CPU יהיה נורא גבוה ולא בגלל אפליקציה, אלא כמו שהיא עושה את זה GC, אוקיי? אני עושה את זה סיפור אמיתי אגב. במקרים כאלה, כל המתקות שבעולם שיש לנו, כל הסרדמפים וכל הפרופיילרים וכל הדברים, פשוט לא יעזרו לנו, כי כל מה שהוא עושה בסופו, כאילו, לכאורה זה יראה שדברים, שהסרדמפ תקוע על דברים מסוימים, אבל זה שקר, הם פשוט מחכים שזה יסיים. טוב, הקטע ש-GC, לפחות בג'אווה, יש לו מטריקות נורא נורא יפות והכל, הבעיה היא שיש הרבה מאוד סוגים של GCs, וכל GC יש לו מטריקות שונות, וכל מטריקה גם יש לו משמעות אחרת. לצורך העניין, במרקט סוויפ, אז אני יודע שזה קורה, יש בעצם סוף דה וורלד, כמו אפליקציה תקועה כרגע, אבל ב-G1 זה לא נכון, חלק מהדברים קורים תוך כדי שהאפליקציה עובדת, ואז לא אכפת לי שזה קורה. כלומר, המידע קיים שם, אבל להבין מה הוא אומר על האפליקציה שלי, זה מחייב אותי טבעה להיות יותר חכם. וזה סתם בסה, כלומר, יש כרגע בעד פרודקשן, לא בכך אני מכיר את הדברים האלה בכלל, לא בכך אני קינפקתי את זה בכלל, חבל שאני צריך להתאמץ פה. אז מה שעשינו זה בעצם, יש אופן סורס מאוד נפוץ של חברנו גילטנה, שנקרא ג'יי היקאפ, ו-TLDR לא נכנס ממש לפרטים של מה זה עושה, בסופו של דבר הוא מזריק סרד לתוך הסרוויס שלך, יש לו פשוט וייל לופ, שכל מה שהוא עושה בוייל לופ הזה, זה בעצם עושה סרד סליפ של 1 מיליסקנד, ובודק כמה זמן עבר באמת, שכאילו שהרעיון שככל שהמדידה מראה מחק יותר גדול מ-1 מיליסקנד, למעשה אפליקציה מחכה יותר זמן על דברים שלא קשורים אליה, בין אם זה קונטקסט סוויצ'ים של מערכת הפעלה, או GC או whatever, השאיפה שלנו צריכה להיות שהסרוויס מחכה, שהמדד של ג'ייגאפ היא כמה שיותר קרוב מ-מיליסקנד האחד הזה. כמה שיותר קרוב מזה, ככה אנחנו מבזבזים זמן על לא על האפליקציה שלנו. מה שעשינו, בעצם לקחנו את הג'ייגאפ, טיפה משחקנו אותו קצת, טיפה שיפרנו אותו, והטמענו אותו בכל הסרוויסים בטבולה, ואז אני כמפתח בטבולה, אני בעצם בכלל לא צריך מודע לכמה ג'י-סי בזבזתי כרגע, אני מסתכל על שתי מדדים מרכזיים. הראשון הוא כמה היקאפ היה לי סך הכל בדקה האחרונה, כלומר, כמה זמן טוטל בזבזתי את דברים שלא קשורים לאפליקציה שלי. בדבר השני הוא בעצם מה היה הגודל של כל היקאפ בפני עצמו. כלומר, לצורך העניין, הראשון נורא מעניין אותי כי הוא אומר שהסרוויס שלי כרגע לא עושה כלום, אני כרגע מבזבז, אני סתם מדמם CPU. והשני הוא חשוב לי שאם יש סרוויס שצריך לענות תוך מיליסקנד אחד, ופתאום היקאפ אחד של 1 מיליסקנד, אז גם הטוטל GC שלי הוא מאוד מאוד נמוך, בסופו של דבר לא עמדתי ב-S שלי, אני בבעיה פה. אוקיי, ואז בעצם הכרנו את כל הסיפור של איך לעקוב אחרי בעיות טיפ. אחלה. אז אם לוקחים כל הדברים האלה ביחד, נורא נורא קל לנו להבין, לזהות שיש בעיה טיפ. אבל מי לרגע שזיהינו מה הבעיה עצמה, ולהבין בעצם מה המקור שלה, זה שתי דברים שונים לחלוטין. מקרה מחוס לסיפור אמיתי, יש מפתח שבטבול שקוראים לו בועז, שהוא פתח פיצ'ר שהיה אמור להוריד משמעותית את הלייטנסי שלנו, וראינו שאובר טיים השיפור שלו נהיה יותר ויותר גרוע. והסיבה שהוא נהיה יותר ויותר גרוע, כי פשוט היה לו זיגת זיכרון. לא מפתח מדהים, הוא בדרך לאוטברין כרגע, באמת מה שראינו פה, שהרספונס טיים יהיה יותר גרוע, והאיפ יהיה יותר גרוע, אבל אוקיי, אז יש בעיה, אבל כאילו, now what?
אז בא לזנות חבר ב-JDK, יש כלי שנקרא JMAC, JMAC בעיקר אפשר לעשות שתי דברים מרכזיים, כאילו, בקונטקסט הזה בתכלס. הרבה יותר, אבל בקונטקסט הזה. הראשון, אני יכול להגיד לו, בהתאם פרוסס ספציפי, תצא לי full heap dump, שנכנס לזה יכול להסתכל עליו באופן, ובמה קורה שם, וזה נורא נורא אחלה, ומצוא כאילו, אנליזה נורא נורא מורכבת. אבל אם אני חושב שנורא נורא משהו יותר ספציפי, אני יכול לבקש שייתן לי היסטוגרמה של ה-IP שלי. כלומר, אל תיתן לי את כל המידע כולו, כי זה יכול להיות נורא נורא גדול ונורא נורא מעייף. אז תגיד לי, עבור כל אובייקט שרץ כרגע בהיפ, כמה אינסטנסים שלו רצים ברקע, וכמה זיכרון הם לוקחים בצורה עוטפת, כלומר זיכרון עוטף, זה ביטוי שמצאתי כרגע, תרגום עברי לשאלו קופי. כלומר, לא כמה זיכרון לוקח בסך הכל, אלא כמה המעטפת שלו לוקחת. שתי הדברים האלה הם נורא נורא מדהימים והכל, אבל אם עכשיו אני רוצה להסתכל על איזשהו זיגה מסוימת, זיגה איטית, כמו שראינו מקודם, זה די מבאס. אני צריך לקחת כמה כאלה אובייקטים, להסתכל, להשוות אותם ביחד. יש פה, דיברנו שסרוויס די צ'אבי, יש גם די הרבה אובייקטים, אז לנסות להבין ביניהם מה קורה. No fun. לא אוהבים. אז מה עשינו? You guessed it right, another metric. אז בעצם, הוספנו עוד actual retro endpoint, נקרא heap recorder, שבעצם אני יכול בכל רגע נתון, נגיד, לסרוויס מסוים, תתחיל להריץ אותו. הוא בעצם עושה אחת לכמה זמן, מריץ את ההיסטוגרמה של JMA, ומצר מן המטריקות, מטריקה אחת של כמות אינסטנסים וכמות זיכרון, ואז אני יכול להדליק את זה לסרוויס ולהבין מיד איפה מגיעה הבעיה ולפתור אותה. קל. אחלה. זה נורא נורא נחמד, אם חיפשתי זליגת זיכרון נורא נורא איטית או whatever, אבל הרבה מקרים, יכול להיות שיש לי בו סרוויס שרץ עם היפ די גדול, לצורך העניין 100 ג'יגה כמו המקרה הספציפי הזה, ואני לא מחפש ספציפית את זליגת זיכרון שלו. אני רוצה לדעת, כאילו, על מה פאקינג הולך 100 ג'יגה? כאילו, 100 ג'יגה זה המון ג'יגה, כאילו, לא קצת. אז לא באמת אני רוצה להריץ איזשהו איבדאפ מלא, כי זה גם דבר נורא נורא כבד, וגם לפתוח איבדאפ של 100 ג'יגה, אני צריך אשכרה 100 ג'יגה, כאילו, שירות נוסף, עם 100 ג'יגה להריץ את כל הכלי פרופיילינג, whatever. Too much. בסופו של דבר, גם בדרך כלל, אני יכול לנחש מה האובייקטים שמכילים סטייט, בין איזשהו בין ספציפי שאני יודע שהוא מכיל הרבה זיכרון, או באובייקטים, סליחה, או הקשים שלי שרצים. אז אם הייתי יכול להגיד לו, בינתנו אובייקט ספציפי, או קש ספציפי, או בין ספציפי, תגיד לי כמה הוא לוקח, זה היה הרבה יותר אפקטיבי, הרבה יותר מהיר. זה גם יכול לעשות תוך כדי הזמן של הריצה של הפרוסס. אז קל שעשינו את זה, אבל בעצם ממשנו אינסטרומנטיישן אייג'נט של ג'אווה, ואינסטרומנטיישן אייג'נט נותנים כאילו הרבה מאוד יכולות בג'אווה, יכול כאילו להזריק קוד, לשנות קוד, לשנות אובייקטים והכל, בפרט גם יכול להגיד לי, בינתנו אובייקט ספציפי, תגיד לי מה השלו סייז שלו, כלומר כמה הוא עולה לי במעטפת שלו, במסביב שלו. אז בעצם יצרנו API שאני יכול גם בקוד להגיד לו, בינתן אובייקט ספציפי, תגיד לי כמה הוא עולה, וגם שוב, עם אקשואטור, להגיד לו, בינתן בין ספציפי או קש ספציפי, תגיד לי כמה הוא עולה. מה שאנחנו רואים פה עכשיו, אז כאילו, שיניתי את השמות כדי שיהיה, כאילו, לא תוכל להבין איך תבואו לעשות ים כסף. אבל מה שרואים פה זה באמת כאילו, ברקטון האמיתי של הסרוויס שלנו, ורואים כאילו כמה כל קש לוקח. ומה שחמד בדבר הזה, שגם אני יכול לעשות כאילו בלייב כרגע, גם אין לו עלות על אפליקציה בכלל, כי זה כאילו, זה לא מחייב עכשיו לעשות GC, זה לא תוקע את האפליקציה, זה סרט שרץ ברקע, אובייסלי, זה לוקח את ה-CPU, אבל אני יכול להיות אותו בכל רגע לנתון וכל סרוויס, בלי לפחד על מים, כשהדבר הזה הולך לקרות. אחלה, אנחנו לקראת סיום, ממש סלייד אחרון, אי אפשר לדבר על פרודקשן, אי אפשר לדבר על דיבאגינג, אי אפשר לקום בבוקר, אפשר לעשות מהמיטה, בלי לדבר על אקספשנס, אוקיי? דבר שאנחנו כולנו חיים עליו. ובתכלס, זה יכול להיות בעיה פתורה, נכון? יש לוג, כותב אקספשנים, אנחנו הולכים לקיבנה, אנחנו מקללים קצת, מקיים בפה, כותבים איזשהו קווירי של לוסן ומקבלים תשובה. זה בעיקרון עובד. הבעיה היא שזה פתרון נורא נורא יקר, כלומר כשאני עושה קווירי טיפה יותר מורכב, או כשאני מסתכל על דאטה אובר טיים, זה פשוט פתרון נורא נורא יקר, כאילו, מעבר של אלסטיק לפעמים קורס, אבל זה פשוט פתרון נורא נורא יקר, שכל מה שאני רוצה בסופו של דבר בחיים האלה, הדבר היחיד שאני רוצה זה רק כסף, אוקיי? ומטריקות. כאילו, להחזיק את כל המידע שקבל מטריקה זה פשוט יקר מדי. מה שעשינו זה בעצם מימשנו, הפדר שלנו log4j, שנכון לרגע זה NSO עוד לא פרצו אותו, לפחות כמה שאנחנו יודעים, שבעצם כל מה שהוא עושה זה פשוט מסתכל על הלוג שאנחנו כותבים, בודק אם יש שם exception, ובעצם מייצר מן המטריקה. אבל אפשר שוב לראות over time האם ה-exception שיש כרגע בלוג הוא סתם רעש, או שהוא באמת משהו חדש שקורה כרגע, כלומר הוא באמת, הוא הבעיה שיש לנו בדיון אותם כרגע. זה גם הרבה יותר זול וגם הרבה יותר מיידי של כאילו, שוב, להוריד את הרעש, שאני יכול להבין מה הבעיה בדיוק. אחלה, אז אם נסכם כל מה שראינו פה ביחד, אז לפני הכל, שתי דברים מרכזיים, הראשון זה יהודים אוהבים כסף, סתם, זה שמטריקות זה דבר נורא נורא חשוב, כי נורא קשה לעשות כאילו, טאבל שוטינג אפקטיבי בלי לראות היסטוריה. כלומר, באפליקציה מורכבת קורים הרבה דברים כל הזמן, גם אקספשנים וגם דברים תקועים, או איטיים מאוד. לכן חשוב לדעת מה חדש כרגע, כאילו מה הטרנד הנוכחי מול מה שקרה השבוע שעבר או אתמול.
ולכן שימוש במטריקות הוא נורא חשוב. מעבר לזה נורא נורא חשוב להפריד בין מה שקורה, מה הלקוח מחכה, למה קורה באופן כללי, כי יכול להיות שיהיו דברים שיהיו מאוד איטיים, אבל שלא אכפת לי מהם, או שהם, להפך, אני רוצה שהם יקרו כדי להכין דברים עבור ה-user facing class, לעשות אגרגציה פר קונטקסט, כלומר, לא רק להסתכל על כמה פעמים קראתי לקש, אלא כמה קראתי לו בקונטקסט ספציפי, להסתכל בנפרד גם על roll time, אבל גם על CPU time, כדי שאוכל, שוב, לא להתבלבל, כי לפעמים אחד מוביל לשני. פרופיילרים למיניהם, ספציפי טסינג פרופיילר, אבל בכלל השימוש של פלנגרף הוא סופר אפקטיבי, וסרדאמפ כאילו זה החיים, תהנו. וגם פה, להראות רמה אחת מעל, כאילו מאוד חשוב להסתכל גם על ההיפ, כי גם פה לפעמים יכול, ההיפ יכול להיות הבעיה שגורמת ה-CPU, שגורמת ל-latency. אז גם יש ג'יימאפ שהוא ברוב המקרים די אפקטיבי, ולאם צריך, אז האינסטרומנטיישן אג'ן שעבר הוא די פשוט, כאילו, וגם קיים הרבה אופן סורסים שעושים פחות מה שאנחנו עשינו. מעבר לכל, אז כאילו, לוגים הם דבר סופר אפקטיבי, ולייצר מהם מידע אגרגטיבי זה בעצם גם קל וגם שוב מאוד מאוד נחמד כדי לקבל מה קורה כרגע ולא לסקל להיסטוריה. זהו. איגל בקשן, אוקיי, אז אני ברואה, לא עונה לשאלה שלך כי אתה לא עובד פה, סתם, אז אתה שואל, אקשור, אתה אומר, אוקיי, סבבה. אז כן, אז כאילו, השאלה שלך היא בעיקר הסוגיה של קוברנטיס, כן? כאילו, בשרתים פיזיים זה יותר קל. אבל בסופו של דבר, אנחנו אוספים מטריק, חלק מהמטריק ניים שלנו הוא מכיל גם את הפוד ניים. אז אני יכול לגשת לפוד ספציפי ולראות בעצם מה קורה אצלו ספציפית. עוד לך שאלה? שקעה כהסכמה, אני אניח שכן. חבר'ה, עוד שאלות? אוקיי, תודה רבה. תודה רבה, רמי. ותודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו, שיהיה ערב נעים לכולם. ביי, נתראות.